פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת חיי שרה שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת כל הפצועים ולרפואתו של הילד רפאל יונתן בן חגית, ולעינו נשמותיהם של כל ההרוגים השם יקום דמם, ולעינו נשמתו של רבי שלמה בן מאיר ושמחה. פרשת השבוע, פרשת חיי שרה, עוסקת בהסתלקותם של שלושה אנשים. ההסתלקות הראשונה של שרה אמנו, אומרת התורה, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ושבע שנים, שני חיי שרה, עוסקת התורה בהסתלקותה של שרה אמנו. בסופה של הפרשה עוסקת התורה בהסתלקותו של אברהם אבינו. אומרת התורה, ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי, 100 שנה ו70 שנה ו5 שנים. בסוף הפרשה עוסקת התורה בהסתלקותו של ישמעאל. אומרת התורה, ואלה שני חיי ישמעאל, 100 שנה ו30 שנה ו7 שנים. אלה שלושת האנשים שהתורה עוסקת בהסתלקותם בפרשה הזו. הפרשה פותחת ויהיו חיי שרה. ידוע לכולם שהמילה ויהי מסמלת לשון צער. חז"ל הקדושים אומרים, איפה שכתוב והיה לשון שמחה, איפה שכתוב ויהי לשון צער. מה פתאום מופיע צער אצל שרה אמנו מה שלא מופיע אצל אברהם אבינו? אברהם אבינו כתוב, ואלה שני חיי אברהם אשר חי, 100 שנה ו70 שנה ו5 שנים. לא כתוב ויהיו חיי אברהם, אלא כתוב, ואלה שני חיי אברהם. אותו דבר היה צריך להיות כתוב, ואלה שני חיי שרה, 100 שנה, 20 שנה ו7 שנים. למה ויהיו? משמע שיש כאן לשון של צער. למה הלשון של צער שיש כאן? האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו בפרשה שלנו, מבאר את המילה ויהיו בשני אופנים. האחד, אומר האור החיים הקדוש, שבאמת נתקצרו ימי שנותיה של שרה אמנו. היא הייתה אמורה לחיות הרבה יותר שנים, הייתה אמורה לחיות יותר שנים, הוא לא כותב כמה, אבל נתקצרו ימיה. היא בסוף חיה 127 שנים, וייתכן שהייתה ימלא בשורת העקידה, כמו שרש"י מביא, שבא ובישרו לה על עקידה ויצאה נשמתה, היא הייתה יכולה להאריך ימים. ולכן והיו, כותב האור החיים הקדוש, פירוש הדבר הוויה מחודשת מקצבת חייה, שקצבת חייה יותר הם, ועל ידי המעשה הנזכר ששמע את הבשורה הרעה, נתמעטו חייה. ישנו מושג כזה שלמרות שאדם יורד עם קצובת חיים, לבסוף הוא לא מסיים את קצובת החיים. מסיבות כאלה ואחרות, האבות הקדושים היו אמורים לחיות כל אחד 180 שנה. אברהם חי 175 שנה, בגלל שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו בברית בין הבזרים, ואתה תיקבר בשיבה טובה. הוא לא יראה שעשיו יוצא לתרבות רע. אברהם נפטר, עשיו יצא לתרבות רע עד גיל 15, הם הלכו לתלמוד תורה, בגיל 15 נפרדו דרכיהם, ועשיו יצא לתרבות רע, והקדוש ברוך הוא הבטיח לו תיקבר בשיבה טובה, אז הוא נלקח 5 שנים קודם. יצחק אבינו חי את כל קצובת השנים, הוא חי 180 שנה במלואם, ויעקב אבינו חי 147 שנים. זה השנים של יעקב אבינו, וגם שם אומרים חז"ל, נקצרו שנות חייו ב33 שנים. למה? כיוון שהוא אמר מעט ורעים היו, הוא התלונן בפני פרעה על הימים, וחז"ל מונים שמה, נדמה לי שזה דעת זקנים בעלי התוספות, מונה את מספר התיבות שאמר יעקב אבינו, ולכן הפחיתו לו את המספר הזה של 33 שנים. אז מצאנו שאדם מקבל קצובת חיים, ובסיבה כזו או אחרת יורדים שנות חייו. מי מקבל את השנים האלה? זה לא הולך לאבדון. כתוב שהאנשים שמוותרים, כל אדם שמוותר, מאריכים לו ימיו ושנותיו, אז הוא מקבל אריכות ימים ושנים. אז את הפירוש הראשון שאומר האור החיים הקדוש, והיו לשון צער, כיוון ששרה אמנו קצרו ימיה, היא הייתה צריכה לחיות יותר, והיא חיה פחות. הפירוש השני, אומר האור החיים הקדוש, אומר לא, היא חיה את קצובת חייה המלאים, לא הורידו לה מקצובת החיים שלה. והאמת היא שזה הלשון של המדרש בתחילת הפרשה. יודע השם ימי תמימים ונחלתם לעולם תהיה. כשם שהם תמימים, כך שנותיהם תמימים. פירוש הדבר,
שבאמת הוא חי, היא חיה את כל הקשבות החיים שלה, זה מה שכתוב. יודע שהם ימי תמימים, אז זה שלמות, תמים זה שלם. היא חיה בדיוק את השנים שלה, רק במקום למות מדום לב, במקום למות מאיזושהי מחלה, היא מתה מהבשורה של העקידה, אבל לא שהייתה מתה מוקדם מהבשורה, בגלל שהיא מתה, אחד מת מהסיבה הזאת, אחד מהסיבה הזאת, כאן יצא שהיא מתה בדרך הזו. כך כותב אור החיים הקדוש בתירוצו השני, אז למה כתוב היהי? כותב אור החיים הקדוש, בגלל שהיו לה שנים לא טובות. למה היו לה שנים לא טובות? אומר אור החיים הקדוש, והיו חיי שרה 100 שנה. 100 שנה משנות חייה של שרה אמנו, היו לה ימים לא טובים. למה 100? הרי 90 שנה היא ילדה אותו, למה 100? והרי ידוע שבעל הטורים כותב, והיו בגימטריה 37. אומר בעל הטורים, 37 אלה היו השנים היפות שלה. למה? כי ילדה בגיל 90 ונפטרה בגיל 127, כמה זה מ-90 עד 127? 37 שנים, אז אותם 37 שנים שהיא הייתה ביחד עם יצחק אבינו, אלה היו השנים היפות שלה. כך כותב בעל הטורים, אותו דבר הוא כותב גם בפרשת ויחי. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, אז אומר ויחי בגימטריה 34. מה זה 34? מה המספר הזה? אומר 17 מהרגע שנולד יוסף עד הרגע שמחו אותו למצרים, ועוד 17 מהרגע שיעקב ירד למצרים בגיל 130 עד גיל 147. אז ביחד 34 שנים כמניין ויחי. אומר אור החיים הקדוש, היא אמנם ילדה אותו בגיל 90 שנה, אבל כל זמן שישמעאל היה בשטח, החיים שלה לא היו פשוטים. למה? כי ישמעאל כל הזמן חיפש להרוג את יצחק, הוא משך בקשת כל הזמן, ואמר כאילו הוא עושה אימונים כדי להתאמן איך יורים בקשת, אבל חז"ל אומרים שכל רצונו היה מה? להרוג את יצחק אבינו, זאת הייתה המטרה שלו. אז לכן כל זמן שיצחק אבינו היה שם, אז לא היה לה חיים טובים. ברגע שאמרה גרש האמה הזאת ואת בנה ושלחו אותה, אז בא לרוגע. אומר החיים הקדוש, והיו, הימים של הצער היה 100 שנה, אבל 20 שנה ושבע שנים, שם היה שני חיי שרה, אלה היו החיים הטובים שלה. כך כותב אור החיים הקדוש שני פירושים. אבל השאלה שכולם שואלים, ממש אין לך מפרש שלא עומד על העניין הזה, מדוע, איך צד ייתכן להסביר את הנושא הזה ששרה אמנו הסתלקה מן העולם בבשורת העקידה? שמע על בשורת העקידה ונפטרה לבית עולמו. הרי כולנו יודעים ששרה אמנו הייתה גדולה מאברהם אבינו בנבואה, כך כתוב בחז"ל הקדושים. רש"י מביא את הדברים. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. למה? כי אומרים חז"ל, הייתה גדולה שרה אמנו, גדולה מאברהם אבינו בנבואה. אז שרה אמנו לא עמדה בניסיון, אברהם אבינו עמד בניסיון. הוא הלך לעקידה, עמד בניסיון. שרה אמנו שלא הלכה לעקידה, לא עמד בניסיון. איך ייתכן להסביר את זה? כך שואלים המפרשים. כמובן שהתשובה הפשוטה, הפרקטית, היא שאברהם אבינו נערך לאט לאט. הוא הלך 3 ימים, זה לא נעשה בבת אחת. אז הוא הלך לאט לאט. היא קיבלה את הבשורה בבת אחת. ברגע שהיא קיבלה את הבשורה בבת אחת, אז היא לא עמדה בזה. ככה יש כאלה שרוצים לומר. אבל בחז"ל הקדושים מובא שהשטן כבר בא אליה עוד לפני העקידה ובישר לה שהולכים לשחוט את הבן שלה. אברהם לא אמר לה לכאורה. אברהם לא אמר לה, הוא אמר, אני אצא, אני לא אגיד לה, היא לא תעמוד בזה, אז לכן הוא לא אמר. אבל במדרש כתוב בילקוט שמעוני ברמז צדיק ח' שלפני העקידה בא השטן ואמר לה, תדעי לך שלקח אברהם אבינו את יצחק בנו והולך לשחוט אותו. אמרה לו, מה הבעיה? יעשה הקדוש ברוך הוא כרצונו, הקדוש ברוך הוא מה שהוא רוצה, רוצה שהבן שלי ימות. הבן שלי ימות, הכל בסדר גמור. יוצא ששרה, על פי מה שכתוב כאן, לא התרגשה מזה, אמרה אין שום בעיה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הכל בסדר גמור. ישנו פיוט שאומרים אותו בני עדות אשכנז, אומרים אותו בסליחות פעם אחת, והספרדים אומרים אותו כל יום, בסליחות כל יום, במהלך כל חודש אלול עד יום הכיפורים, אומרים את הסליחה הזאת. הסליחה הזאת נקראת עם אפס רובע הקן. או אצל האשכנזים כתוב רובע הקן, לא משנה הדרך של הפיוט, אוהל שיכן עם ריקן, אל נובדה על כן, יש לנו אב זקן. אז אצל הספרדים ראיתי כתוב עם אפס רובע הקן, יש גם הולך לפי הניקוד, עם אפס רובע הקן, אוהל שיכן עם ריקן, אז זה הולך לפי החרוד. אצל האשכנזים ראיתי פה בפיוט, הוא אומר רובע הקן. כאן הכוונה לכאן ציפור. כאן ציפור, כידוע לכולם, זה המקום של משכן של המשיח, כמו שכתוב בכל המפרשים כולם. ואז הוא ממשיך פה, מסביר את סדר העקידה,
והוא מדבר על העקדה בהרחבה, ואז יצחק אבינו מקבל את הדעה, את הידיעה שהוא הולך להיות הקורבן. ראה יחיד כי הוא עשה, הבין יצחק אבינו שהוא הולך להיות עשה, מה הוא עשה? נם להורו המנוסה, הוא פנה לאבא שלו, שכבר עבר 10 ניסיונות, או 9 ניסיונות, אותי ככבש תעשה, בבקשה, תשחוט אותי כמו כבש, לא תחמול ולא תחסה, בבקשה ממך, אל תרחם עליי, אני מבקש ממך תשחוט אותי, כי חפץ, בי חפץ ונחשף, לבבי לא יחשוף. אם הקדוש ברוך הוא חפץ בי, אומר אני רוצה לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, האם תמנעני סוף, רוחי ונשמתי אליו יאסוף? מה אומר יצחק אבינו? אומר ריבונו של עולם, אם אתה תשחוט אותי טוב, אם לא, אז מחר בבוקר, הקדוש ברוך הוא יכל לקחת את הנשמה שלי ברגע אחד, הוא לא צריך עקידה. הקדוש ברוך הוא אומר, בוא תעקוד, אם לא, מחר על המיטה, דום לב, מוות בהריסה, ונגמר כל הסיפור. אז מה אתה, מה יש לך להימנע? אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אתה תעשה מה שהוא רוצה. אלה הדברים שנאמר כאן בפיוט הזה. אותו דבר אמרה שרה אמנו, אני לא מבין. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, תעשה, על מה הדיונים פה בכלל? יוצא ששרה הייתה מוכנה מבחינה נפשית לעשות העקידה. אז איך אפשר להבין שהיא נסתלקה מן העולם, מבשורת העקידה, שהיא אמרה עצמה שהיא מוכנה והכל בסדר גמור, ויצחק אבינו אומר בכל מצב, או שאני אמות בעקידה, או שאני אמות במיטה, זה מה זה משנה? עדיף שאני אלך לעקידה ויעשה את מצוות הבורא. בחז"ל הקדושים, בקהלת רבה פרשה ט' עוד ז', ויקרא רבה פרשה כ' עוד ב', מופיע שבכלל לא השטן אמר את זה לשרה. על פי מה שאנחנו יודעים, בא השטן ואמר לשרה, את יודעת מה עשו עם הבן שלך? אז הבשורה באה מהשטן. השטן בא ואמר את דברו, ולכן פרחה נשמתה. כאן כתוב משהו אחר. לאחר ניסיון העקדה בא יצחק אל אמו, והיא אמרה לו, היכן היית בני? שואלת אותו, איפה היית, הבן שלי? אמר לה, נטלני אבא ואלני הרים והורידני גבעות ואלני לראש הר אחד. הוא בנה מזבח ועקדני, הוא עקד אותי, ונטל את הסכין בידו לשוחטני, ואילולא שאמר לו הקדוש ברוך הוא, אש תשלח ידך אל הנער, כבר הייתי שחוט. אלמלא שהקדוש ברוך הוא אמר לו את זה, כבר הייתי עכשיו מת. אמרה לו, מה? וי לך ברד דעלופתא, אילולא דאמר קודשא בריך הוא, אל תשחי על נער, כבר היית שחוט, לא הספיקה לומר את הדבר הזה, עד שיצא נשמתה. לא הספיקה לומר, מתה. מה קרה? יצחק חי. אל תשאלי מה קרה. אתה בא הביתה, מה תשאלי? היה תאונת דרכים, ברוך השם חזרת הביתה, אז לא היה תאונת דרכים. זה הכל בסדר. אז מה קרה? ממה היא מתה? אומר, איל מלא שהקדוש ברוך הוא אמר, בסדר היה, אומר, אמר, כבר אתה בביתה, הכל בסדר. מה קרה שהיא מתה? אז כאן מפרשים, כל אחד לוקח את זה בסיווג אחר, למקום אחר. אני רוצה לעמוד מזה, כי אני רוצה להוציא מזה משהו. במדרש בקהלת רבה, פרשה ט', מוסיף המדרש עוד קטע אחד. אומר המדרש, בשעה שאברהם אבינו עזב את הר המוריה, ונפרד מיצחק, על פי מה שכתוב בחז"ל, או הזוהר, שהוא שלח אותו לגן עדן, או מה שכתוב בתרגום, שהוא שלח אותו לישיבת שם ועבר, כל הדעות שישנם בעניין הזה. רבי יהודה ברבי סימון אמר, היה אברהם מהרהר בליבו, נגמר העקידה, הוא הולך עם שני נעריו איתו, הוא מתחיל להרהר. ואמר לעצמו, שמא פסלות היה בבני. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא נתן לך להקריב קורבן סתם? אולי זה בא בגלל שהבן שלך פסול לקורבן. לא בגלל שהבן שלך, הקדוש ברוך הוא ריחם עליו, אלא הוא לא רצה את הקורבן, הוא מצא בו פסול. אמר, קח נא את בנך את יחידך, הלכת 3 ימים, מי יודע מה קרה בתווך, מי יודע מה קרה באמצע. אז אולי הקדוש ברוך הוא פסל אותה לקורבן, פסל אותו לקורבן. ולכן קורבנו לא נתקבל. והקדוש ברוך הוא חשב, ראה מה אברהם חושב, יצא בת קול ואמרה, אברהם, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יניך, כי רצה אלוקים את מעשיך. אל תדאג, הקדה נחשבת לך, עד כדי כך עם ישראל יאכל את הזכויות האלה, לעתיד, ויקח את המאכלת, מאכלת שאנו אוכלים בזכותה עד עצם היום הזה, הכל בסדר גמור, אל תדאג. כך אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. שרה אמנו לא קיבלה את הדש הזה. היא לא קיבלה את הדרישת שלום. שרה, לכי כאכול בשמחה לחמך, ושתי בטוב, מה היא חשבה? שהבן שלה אמר לה שאברהם אבינו שלח את ידו, ובא מלאך ואמר לו, אל תשלח ידך אל הנער,
מה היא חשבה? אולי יש פסול. אם יהיה פסול וזה שאין פסול, מזה היא קיבלה דום לב. אמר, מה, היית כבר על השולחן, והקדוש ברוך אמר לך לרדת? מי יודע, אולי פסול יש בך? אז לכן היא מתה. אברהם אבינו היה מהרר, הגיע מיד הודעה משמיים, אל תדאג. הוא לא אמר לה את זה. הוא לא בא אברהם אבינו ואמר לה, אל תדאגי. אלא מה, היא כל הזמן אמרה, תגיד, אם כבר לקח אותו, ושם אותו על השולחן, והכל בסדר, וקשר אותו, ופתח את הראש, ופתח את הסכין, ושם את הסכין על הצוואר, וכבר הולך לשחוט אותו. בא מלאך אומר, אל. פירוש דבר שאולי יש בעיה. מזה, מהבשורה הזאת, שכביכול הוא עלה על השולחן, וירד בחזרה, מהדבר הזה לבד פרחה נשמתה. ככה יש כאלה מפרשים שאומרים דבר נפלא. אני רוצה בעזרת השם, ללכת לומר דבר יפה מאוד, הדבר שאני אומר אותו לקוח מתוך ספר נתיבות דעת, שהרעיון שלו בנוי על מהר"ל ובספר השער, רבי שמשון רפאל הירש. בוא נלמד את היסוד הנפלא הזה, ונלמד אותו קצת בעיון, בעזרת השם יש בזה תועלת עצומה. בפרשת ויגש, שכולנו נקרא בעזרת השם, לאחר ימי החנוכה, כתוב שבשעה שיוסף מתוודע אל האחים שלו ואומר, אני יוסף, העוד אבי חי וכולי, נו, והאחים שמחים, ברוך השם יוסף התגלה, ומשחררים את שמעון ושמחה וססון, וחוזרים בחזרה לארץ ישראל, ביחד עם עגלות ששלח יוסף לשאת את אביו. כמובן שאסור לבשר לאדם מבוגר בשורה כזאת בבת אחת, כמו שמבשרים לשרה אמנו שהוא מת, היא פרחה נשמתה. כשאתה מבשר לו שיוסף חי, כשהוא נמצא בגיל 130, בשורה כזאת בבת אחת יכולה לחולל צרות גדולות. אז מה עושים? מבשרים לאט לאט, לאט לאט. איך עושים? הביאו את שרח בת אשר, כתוב בספר ישר, והיא נגנה לו, היה לה כינור, והיא נגנה לו שיר. עוד יוסף חי, הוא מלך במצרים, יש לו שתי בנים, מנשה ואפרים. נו, שיר שהילדה שרה, מאיפה הוא יודע אם זה שיר נכון או לא, אבל עוד פעם שיר ועוד פעם שיר ועוד פעם שיר, ויעקב שומע אותה שרה. מה הסיפור? אז אומר, לככה זה, יוסף חי, הוא מלך במצרים. באמת, חשבתי רק סתם שירים, את שרה. אומר, לא, זה שיר שהוא אמיתי, זה לא סתם שיר. ברוך השם, בירך אותה, באריכות ימים מופלגת, אסור להודיע לזקנים בגיל מבוגר בשורות יותר מדי טובות. אסור להודיע. אמר לי פעם מישהו שאיזה זקן אחד זכה בלוטו ב-50 מיליון, הוא אמר לבן שלו לבדוק את זה. מה, הוא מילא פה ברבי עקיבא, הוא מילא את הלוטו, ובאמת זכה ב-50 מיליון. אז הבן שלו אמר, איך אני מודיע לו? הבן אדם בן 102. איך אני אודיע לו? אם אני אגיד לו, דחית ב-50 מיליון, הוא מת על המקום. למה? הוא אומר, עכשיו הוא נותן לי את זה? 70 שנה עברתי בשכר מינימום, עכשיו, ב-102 אתה כבר הולך להזמין מצבה, מה הסיפור? אז הוא אמר לו, אבא, הלוטו, זכית ב-1,800 שקל. הוא אומר, איזה יופי, ברוך השם, קח את זה מתנה. הוא אומר, אבל יש אופציה, זה יכול להיות שזה יהיה עוד איזה מספר. מה? הוא אומר, יש עוד הגרלה ביום ראשון, אז יהיה 5,000. וככה הוא אומר לו, ביום שישי היה עוד אחד, עוד 10,000, וככה לאט לאט הוא משחרר את זה, עד 120 שנה הוא גומר את ה-50 מיליון. זאת אומרת, אסור להודיע לו בבת אחת, הוא יכול לקבל דום לב, אז לאט לאט, להבדיל, כאשר צריכים לבשר ליעקב אבינו, לא אמרו לו, חזרנו ברוך השם, יוסף איתנו ברוך השם, לא. שרו לו שיר, הוא שמע את השיר, בהתחלה הוא לא קלט מה היא אומרת, לאט לאט הוא קלט וקיבל את זה. אומרת התורה, יעקב הרי שלח, יוסף שלח, עגלות לה כדי לשאת אותו, לשאת אותו, ועם זה הוא יורד למצרים. אומרת התורה, הודיעו ליוסף, שאבא שלו מגיע, ויאסוף יוסף מרכבתו, ויעד לקראת ישראל, אביו גושנה, וירא אליו, ויפול על צוואריו, ויבק על צוואריו עוד. אומר רש"י, אבל יעקב לא בכה על צווארי יוסף. יעקב לא בכה, יוסף בכה על צווארי יעקב, הוא לא בכה. למה? אומר רש"י, לפי שהיה קורא קריאת שמע, הוא היה באמצע קריאת שמע, הוא לא מפסיק באמצע. שואל הפסיקי חכמים, אם זה באמצע קריאת שמע, אז למה יוסף לא קרא קריאת שמע? אם הגיע זמן קריאת שמע, אז יוסף גם צריך לקרוא קריאת שמע. אומר תוספות, אומר רש"י במקור, אומר השבטי חכמים, יוסף היה עסוק במצוות כיבודיו. היות והיה עסוק במצוות כיבודיו, אז עוסק במצווה, פטור מן המצווה. ועוד, שיוסף פטר את עצמו בפסוק ראשון, משהיה טרוד. הוא אמר דבר ראשון, הגיע הנצח המה, הוא אמר פסוק ראשון, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אמר אחרי זה, ואהבת, והיה עם שמה, הוא יגיד מאוחר יותר. כמו שמצאנו בגמרא בברכות, שרבי יהודה הנשיא היה נותן שיעור, היה טרוד עם תלמידיו, והיה אומר, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, וממשיך.
ויש אומרים, תירוץ נוסף, שיוסף קרא קריאת שמע. הוא גם היה באמצע קריאת שמע. אז למה הוא הפסיק? כי כתוב בהלכות קריאת שמע, שאדם שנמצא בקריאת שמע ובא מישהו שהוא חייב במוראו, כמו אביו או רבו, מפסיק. אבל אם הוא בא וצריך להפסיק מפני כבודו, מפני כבודו הוא לא מפסיק. אז יוסף הצדיק שחייב במוראו, הוא הפסיק. יעקב אבינו שחייב רק לכבד את יוסף, כי הוא מלך, אז הוא לא הפסיק. אז יוסף היה חייב להפסיק מדין מוראו, ואילו יעקב אבינו לא היה חייב להפסיק, רק משום כבודו של יוסף, אז הוא לא מפסיק. טוב, עד כאן הדברים שיש קצת בפלפול הזה של המפגש של יעקב ויוסף. בא מהר"ל בגור אריה, שם על הפסוק הזה, ואומר, לא היה זה זמן קריאת שמע. לא. אז מה פתאום יעקב אבינו קרא קריאת שמע? זה היה בכלל אחד בצהריים המפגש הזה. זה היה קריאת שמע, לא גמר קריאת שמע, לא קריאת שמע של יום, ולא קריאת שמע שלה. בבוקר יעקב אבינו יצא לדרך, הגיע למצרים בצהרי היום, לא זמן קרישמה. אז מה קרה שהוא קרא קריאת שמע? הוא אומר תירוץ, אני אסביר אותו ברשותכם קצת, ונחבר אותו לאירועים. יעקב אבינו, אמנם לא מופיע שהתנסה 10 ניסיונות, אבל יעקב אבינו היו חיים קשים מנסו. תקופה די נכבדת מחייו. מה פירוש הדבר? אברהם אבינו נתנסה, לך לך, רעב, ולקיחת שרה לבית פרעה, בתקופה קצרה מאוד. הוא בא לארץ ישראל, התחיל רעב, מיד הלך למצרים, 3 חודשים, חזר בחזרה, הניסיונות היו דחופים אחד אחרי השני, ולא נמשכו הרבה זמן. זה לא דבר שנמשך הרבה זמן. לקיחת פרעה לבית לקיחת שרה לבית אבימלך, לקח קצת זמן. ברית מילה, כמה ימים. ישגירוש ישמעאל, כמה ימים. זה לא נמשך על פני תקופה. יעקב אבינו נולד כתאום לעשיו. נולד כתאום לעשיו, בהתחלה הלכו לאותו חדר. אותו חדר, שניהם, תלמוד תורה וישיבת שם ועבר. גמרו ללמוד, בגיל 15 נפרדו דרכם. אברהם אבינו נפטר, עשו לו לוויה, ובאו לאכול סעודת אברהם. בסעודת אברהם הזאת, בא עשיו ואומר, אני עייף, בבקשה, תן לי לאכול מהעדשים האלה. אומר ליעקב אבינו, אני רוצה לקנות את הבכורה. מכר לו את הבכורה, אני הולך למות, למה זה לי בכורה? מכר לו את הבכורה. מגיל 15 עד גיל 63, אין שום סיפור על יעקב אבינו. יעקב אבינו ישב בישיבת שם ועבר, למד והתמיד וגדל בתורה. בגיל 63 הוא קורא לקבל שליח, אמא שלו קוראת לו. מה קרה? אומר, יעקב חזור הביתה, אומר, מה קרה? תראה, היום פסח יש יום הולדת לאבא. אבא יש לו יום הולדת, נולד בפסח. טוב, אבא קרא לעשיו היום ערב פסח, הוא אמר שהוא רוצה לברך אותו, שיעשה לו מתמים, ערב פסח, יעשה לו מתמים, הוא רוצה לברך אותו. הוא אומר, אני מבקשת ממך, לך תביא לי 2 גדיי עיזים טובים, אני אעשה לאבא שלך מתמים, ואתה תביא לו סעודת פסח לפני שהוא יחזור. הלך והביא לו 2 גדיי עיזים, אחד לפסח, אחד לחגיגה, אומר רש"י, והביא לו גם לחם, הביא לו גם מצות, הביא לו גם מצות, וגם יין, כתוב, ויבא לו יין ויש, יש שם אומרים חז"ל, מאיפה בא יין? כתוב, בא מגן עדן. כך כותב שם התרגום, בא מגן עדן. טוב, מרור לא היה, מי שיש לו עשיו בבית לא צריך מרור, הוא פטור. הביא לו גם את זה, יש לו גם מצות, גם יין, וגם יש לו קורבן פסח. יפה מאוד. וגם יש לו גם מפטיר, יש לו קורבן חגיגה. יו, הכל בסדר. זה מתי קרה? שהוא היה בן 63. הוא מקבל את הברכות, עשיו חוזר, אומר, אבא, נתת, כן, נתתי לברכיך במרמה, ועיקר ברכתך. ויסתום עשיו את יעקב על העניין הזה. מגיל 63, עשיו רוצה לטפל ביעקב אבינו. מה עושה יעקב? אמא שלו אומר לו, קום ברח מהר. אל לבן אחי חרנה, תלך לחרן ותשב שם. אני אשלח ואני אקח אותך משם, שב שם. ימים אחדים אשלח ואקח לך. יעקב אבינו לפני שיורד לחרן, אומר, אני צריך עוד פעם להיכנס לישיבה, להכין את עצמי, זה לא אותם. בישיבה כאן למדתי, איך נהיים ליד יצחק אבינו. שם צריך ללמוד איך אתה עושה עם גויים, איך אתה מתנהג עם גויים. אז הוא ירד שם, ישב שם עוד 14 שנה. 14 שנה. בגיל 77 הוא יוצא לדרך. מגיע לחרן. בדרך אליפז רוצה להרוג אותו, הוא מגיע לחרן, עמוד האמת, מגיע למקום שכולם שקרנים. כולם שקרנים, אלה המילים הראשונות שאמרה לו רחל אמנו, שהוא פגש אותה, הוא שאלת מה זה פה, אמרה לו רחל, תדע לך, אל תאמין פה לאף אחד על כלום. יגידו לך היום יום ראשון, אל תאמין. אל תאמין לשום דבר, פה כולם שקרנים, אבא שלי, האבא של האבא של השקרנים.
אל תאמין לאף אחד. אתה רוצה ראיה? אני רואה צון. למה הוא לא יכול לקחת רואה צון? מי שולח בנות לראות צון? אתה יודע מי שולח לראות צון? אתה יודע מי? מי שאף אחד לא רוצה לעבוד איתו. אף אחד לא רוצה לעבוד איתו. שום רואה לא מוכן לעבוד איתו. יפה מאוד. נגמר הסיפור. יעקב אבינו מתחיל לעבוד 7 שנים ברחל, ואומר לו, אני רוצה לעבוד אותך ברחל בתך הקטנה. 100%, רחל בתך הקטנה. כעבור 7 שנים, מה עושה? מכניס את לאה לחופה, ועובד עוד 7 שנים אחר כך, 7 שנים נוספות, בשביל מה? בשביל רחל. 7 שנים עבד עכשיו על רחל, הלך ללאה עכשיו עוד 7 שנים. נגמרו 14 שנה, נולד יוסף, הוא אמר, תן לי, אני רוצה ללכת הביתה. אמר לו, מה אתה עושה עם הצון? אתה רוצה לקחת פרנסה, ממה תתפרנס? נשאר שם לעבוד עוד 6 שנים. 20 שנה היה יעקב אבינו בבית לבן, שיקר אותו, רימה אותו על כל צעד ושעל. חוץ מזה, לגדל ילדים במקום כזה שעובדי אלילים נמצאים שם, כי לבן היה עובד לטרפים, לגדל אותם, כמו שאמר יעקב אבינו לקדוש ברוך הוא, בשעת החורבן, ריבונו של עולם, אתה יודע מה זה לגדל ילדים במקום של עבודה זרה? הוצאתי מבית לבן, הוצאתי 12, 11 שבטים מדינה, ואם תגיד שכל שבט נולד בן זוג, אז כמה ילדים יש שם? 23 ילדים, הוצאתי כולם בומבוניירות, אומר. ריבונו של עולם, לא תרחם על בניי? ככה שואל יעקב אבינו, בהגדת החורבן, בתחילת אי חורה בו. רבותיי, יעקב אבינו חוזר לארץ ישראל, 2 בדרך. רק עובר את מעבר יבוק, מגיע לו אדון עשיו, שערו של עשיו, ומשלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו, בדרך מעצרו של עשיו, נותן לו מכה ברגל, שולח לו דורונות, 580, כל פעם דורונות, אחד אחרי תוקף, לשבר תוקף, גימטריה שעיר, כמו שכתוב בחזה, 580 בעלי חיים, כל פעם קבוצות, הוא שם שם את כל החבילות שיש שם, איזים 200, קשים 20, רשימות שלמות, שולח לעשיו. בחזל כתוב שהוא שלח איזה חודשים, חודשים הוא שלח לו דורונות כדי שירגע. הוא נכנס לארץ ישראל, מגיע לשכם. מה קורה בשכם? חוטפים לו את הבת שלו. הבת שלו נחטפת על ידי שכם בן חמור, לא פחות ולא יותר. יעקב אבינו, יעקב אבינו, הבת היחידה שיש לו. הבת היחידה, דינה, היה לו עם כל אחד נולדה תאומה, אבל הבת דינה נחטפה על ידי שכם בן חמור. מלחמת שכם בן חמור, כמובן, האחים חוזרים, הורגים את כל תושבי שכם וכולנו יודעים מה קרה. יפה מאוד. הוא מגיע לארץ ישראל, בכניסה לארץ ישראל בבית לחם, אשתו רחל מעוברת עם שלישייה. יש לה ברחמה 3 ילדים, בן ושתי בנות. ותקש בלידתה, ותאמר להם ילדת, אל תראי כי גם זה לך בן, ותקרא שמו בנוני. והוא קרא לו בנימין. נשאר יעקב אבינו אלמן מאשתו הראשונה, האהובה, שעבורה הוא ירד לחרן, משאירה אותו עם 3 תינוקות. 3 תינוקות שבלהה מגדלת אותם. ותקש בלידתה, אומרים חזל, חוץ מבן, נולדו עוד 2 בנות. ותקש בלידתה. הוא נכנס לארץ ישראל עם 3-4 ילדים יתומים, יוסף, ו3 תינוקות שאפילו לא הכירו את אמא שלהם בכלל. לא הכירו את אמא שלהם. הוא בא, נוסר אותה לבלהה ומגדל. יש לו נחמה אחת. לנחמה הזאת קוראים יוסף הצדיק. זאת הנחמה שלו. ישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא, את כל התורה של שם ועבר הוא העביר לו. כל התורה כולה העביר לו. יפה מאוד. אומר שם הבעל הטור עם זקונים, הוא למד איתו את כל 6 סדרי משנה, חוץ מסדר טהרות. זקונים זה זרעים, טהרות, כך הוא מביא שם, זרעים, נזיקים, זה יפה מאוד. רבותיי, כמה שנים היה איתו יוסף הצדיק? אם הוא הגיע בגיל 8, ובגיל 17 הוא כבר ניכר למצרים, כמה שנים? 9 שנים. הוא היה ביחד איתו בארץ ישראל. בגיל 17 כבר מכרו אותו. מכרו אותו למצרים, והאחים חוזרים בחזרה עם כותונת ואומרים, הקרנה, הקטונת בנך אם לא, בבקשה, נא להכיר. אבא, אתה מכיר את זה? אתה מכיר? והוא אומר, כן, כותונת בני חיה רעה חלטו. איפה הוא? מי הראשון בעולם שהתמודד עם ילד שנעדר? ילד נעדר, שהוא מחפש את הילד שלו והוא לא יודע איפה הוא נמצא. מי הראשון בהיסטוריה שחווה את החוויה הזאת? יעקב אבינו. לא חודש, לא חודשיים, לא שנה, לא 2. 22 שנה אין לו שום מידע שהבן שלו חי ומת. מביאים לו כותונת פסים, שמים את זה על הדלת, אומרים הקרנה, הקטונת בנך אם לא, ויקיריה, ויאמר קטונת בני חיה רעה חלטו. זאת המידה שלו. 22 שנה שיעקב ממאן להתנחם.
ויבואו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, הוא ממאן להתנחם. גם השכינה לא מדברת איתו. מנותק, לבד, יושב יעקב אבינו. יעקב אבינו שנמצא ברגלי הכיסא, דמות אדם, יעקב אבינו, נמצא במשבר של 22 שנה, אין לו את יוסף. מגיע היום שמתחיל רעב. מתחיל רעב, והאחים יורדים למצרים לשבור אוכל. יעקב אומר לה, למה תתראו, בבקשה, תלכו להביא אוכל. הולכים להביא אוכל, ואז יוסף אומר, מרגלים אתם, ערוות הארץ באתם לראות, ומה הוא עושה? לוקח את שמעון הרבון ושולח אותם חזרה. חוזרים האחים ואומרים ליעקב אבינו, דיבר איתנו אדוני הארץ קשות. הוא אמר לנו, אין לכם מה לחזור לפה אם אין בנימין איתכם, אין מה לחזור. אומר יעקב אבינו, למה הראותם לי? לומר לאיש יש לכם אהבה, שמה סיפרתם לו, מה אתם מדברים כל כך הרבה? מה הוא שאל? שאל האיש לנו, למדותינו, מה אתה רוצה? הוא שאל אותנו, ענינו לו. הוא שאל, יש לכם אבא? מה נגיד לו, אין. אמרנו, יש לנו אבא, יש לכם אחים? כן, מי אחים? איפה הוא? עם אבא שלנו. לא, בסדר גמור. הוא מאמין שיש אבא, הוא מאמין שיש אחים. הוא אומר, תביא אותו, אני רוצה לראות אותו. אומר יעקב אבינו, אחים יקרים, יוסף איננו, שמעון איננו, ואת בנימין תיקחו, עליי הוא כולנה. תראה מה קורה, אומר. הכל לקחתם כבר. רבע מהאחים, רבע מהילדים שלי כבר הולכים לעבדון. יוסף נעדר, שמעון בכלא. אצל מי? במצרים. ועכשיו תיקחו גם את בנימין, ומה יהיה אם הוא לא ייתן אותו? מה יהיה? אומר יעקב. בחז"ל הקדושים כתוב שיעקב אמר משפט אחד. נסתרה דרכי מהשם. אני מרגיש שעה של אסתר פנים. נסתרה דרכי מהשם, ריבונו של עולם, אני מרגיש אסתר פונים. אומר הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא ליעקב, אסתר פנים, אני עוסק בלהמליך בנך למלך, ואתה אומר לי, נסתרה דרכי פנים מהשם. אני, במה אני עסוק? כל העניין שלי כתוב, היה ראוי לרד למצרים בשלשלאות של ברזל, אני מוריד אותך על קרקרה של פרו, אתה יורד עם, מרצדס. אתה יורד עם הרכב הכי משוכלל של פרו, אתה אומר נסתרה דרכי מהשם. כל מה שאני עושה בשביל דבר אחד, שתרד למצרים בכבוד. חוזרים בחזרה האחים ומודיעים ליעקב אבינו. עוד יוסף חי. יש בן ברוך השם, הוא לא נהדר. מצאנו אותו מלך במצרים, אל תשאל אבא. הוא דתי ויש לו דקן גדול ופאות מסולצלות. והוא לובש כובע כזה מיוחד, והוא צדיק גדול, והוא שלח לך ראיה, הוא שלח לך עגלות. למה עגלות? רמז לעגלה ערופה. הוא אומר, אני זוכר עוד. בדרך כלל בן אדם אחרי 22 שנה שנמצא במצרים, לא זוכר את הסוגיה שהוא למד לפני 22 שנה כשהוא יצא לדרך. מה הוא נפרד איתו? וישלחהו מעמק חברון, שלח אותו לדרך, מה הם עסקו בפרשת עגלה ערופה? יוסף הצדיק זוכר באיזה סוגיה התפלפלנו? הנפרד מחברו, אל ייפרד מלו בדבר הלכה, שמתוך כך זוכרהו. ברוך השם. לומדים אל הרופא, ויעקב אבינו עולה על הקרקרה. מגיע למצרים, רואה את מולו את יוסף בה. הנה יוסף. הנה יוסף, הוא רואה איכונין של יוסף כמו איכונין של יעקב אבינו. מסתכל עליו, אלה תולדות יעקב יוסף, הפנים שלו דומות. הוא רואה את יוסלה, הנה יוסלה שהוא מחכה לו. הנה הוא הגיע, הוא רואה אותו עכשיו מול העיניים, 22 שנה חלפו, מגיל 17, 22, תוסיפו כמה מגיע לכם, עכשיו הוא בן 40 שנה. בן 40 שנה, נמצא מול אבא שלו, ואבא שלו רואה את יוסף. מה עבר ליעקב אבינו במחשבה? אומר המהר"ל בתוספת רש"ר הירש. יעקב אבינו לא אמר שמע ישראל כי הגיע הזמן קריאת שמע. יעקב אבינו דיבר אל עצמו, הוא דיבר אליו. שמע ישראל, אתה שומע יעקב? ראית בחיים שלך שם שנקרא הוויה? ראית בחיים שלך שם של רחמים? איזה חיים טובים היה לך? עד גיל 63 ישבת בישיבת שם ועבר, אחרי זה עוד 14 שנה. 77 שנים למדת תורה בלי הפסקה. הגעת לבית לבן, היה לך 20 שנים קשות מאוד. גנובתי יום, גנובתי לילה, הייתי ביום, אכלני חורף וקרח בלילה, ותדע שנתי מעיניי, כמה סבלת. ועכשיו גנבו לך גם את הילד שלך. 22 שנים של צער. ממתי? מהרגע שהוא הגיע לארץ ישראל, תעשו חשבון, שנת 99 הוא הגיע, ישב איתו 9 שנים, בין 108 שנים,
יוסף נלקח, עכשיו יעקב אבינו בן 130 שנה. 130 שנה יעקב אבינו רואה את הבן שלו אחרי 22 שנים. והוא התלונן, למה נסתרה דרכי מהשם? איזה אסתרפונים! עומד עכשיו יעקב אבינו מול יוסף ואומר, ריבונו של עולם, ראיתי תקופות של עליות ומורדות. ראיתי שם הוויה, ראיתי שם של רחמים. וראיתי שם של אלוקינו, ראיתי הנהגה של מידת הדין. אבל עכשיו אני יודע שהכל אחד. הוויה, רחמים, עם אלוקים, דינים, הכל זה רחמים. למה? כי כל מה שאני צעקתי נסתרה דרכי מהשם. למה ראותם לי לומר לאיש שיש לכם אב או אב? אמר קדוש ברוך הוא, אני עושה רע למישהו? למה ראותם לי? אני עושה רע. כל מה שעשיתי זה להמליך אותו למלך, כדי שאתה תרד למצרים בכבוד ולא בשלשלאות של ברזל. אומר המהר"ל באותו רגע שיעקב ראה את יוסף, הלב שלו התרומם. כמה אדם התרומם ברוך השם, זוכה, מחכה 5 שנים לילד, ברוך השם, אחר כך הוא נפקד, מגיע לבית חולים, מעייני הישועה, מבשרים לו, ברוך השם, נולד לך בן, הוא מברך ברכה, ואומר, ריבונו של עולם, תודה רבה. תודה רבה לא רק על הולדת הבן, תודה רבה על 5 שנים שחיכיתי. כמה דבקות היה לי בך, כמה הייתי דבוק בך, ריבונו של עולם. אדם זוכה לשידוך, מחכה, הוא כבר בן 25, בן 26, הוא כבר נפגש כך וכך פעמים. ברוך השם זוכה לעשות שידוך. מה אשיב להשם? הלב שלו פורץ משמחה, זכינו, איזה חתן ברוך השם. וסייעתא דשמיא, כדאי לחכות עוד 5 שנים בשביל כזה חתן. בן תורה, בעל מידות נעלות, מה לעשות? היה לו אח קודם, תקע אותו. עכשיו אתה מבין שכל מה שחיכו היה לטובה. אתה עכשיו פורץ בשמחה. את השמחה הזאת, את ההרגשה המרוממת הזאת, נתן יעקב אבינו מתנה לקדוש ברוך הוא. אמר ריבונו של עולם, כמה הלב שלי עכשיו, 22 שנה לא ראיתי אותו, מה אתה רוצה לעשות? לחבק אותו, הנה יוסף לבא! אומר, אני לא מחבק אותו, ולא מנשק אותו, אלא מה? הוא קרא קריאת שמע, למה הוא קרא קריאת שמע? כדי להקדיש את אותה אהבה ליוסף, להעביר אותה למי? לקדוש ברוך הוא. לקיים ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, את האהבה שלי ליוסף, עד עכשיו הדאגה שהייתה לי, עכשיו הלב שלי מתמלא אהבה, למי אני נותן אותה? מתנה ליוסף, לקדוש ברוך הוא. עד כאן מהר"ל בגור אריה, בא ספר נתיבות דעת, אומר אצל שרה אמנו היה אותו דבר. יצחק אבינו בא ובישר לה, עשיתי עקידה. עשיתי עקידה, אבל לקח אותי אלה נערים, הרה נבקעות, לקח אותי ימינה שמאלה, קשר אותי על המזבח, אלמלא שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תשלח ידך אל הנער, כבר הייתי שחוט. שמע את זה שרה אמנו, יצא נשמתה. מה יצא נשמתה? אומר פשוט מאוד. הרגישה שמחה מציפה את ליבה באופן עצום. למה? ריבונו של עולם, מכל העולם, מכל העולם, לא מצאת את מי לקחת קורבן, רק את הבן שלי? מכל העולם לא מצאת, לא אדם הראשון, לא נוח, לא מתושלח, מי? אברהם ושרה, אני שרה אמנו, נתת לי את הזכות שהבן שלי יהיה ראוי לקורבן, באהבה הזאת של הבן שלה, שהוא זכה להיות, מה, קורבן, לפני הקדוש ברוך הוא, היא נתנה אותו לקדוש ברוך הוא, ואז יצא נשמתה. אומר, יציאת נשמתה הייתה לגודל המעמד, לגודל המעמד שהיא שמעה, כמה היא זכתה, על זה התרומם. כך כותב הספר, כך כותב הספר, נתיבות דעת, פירוש נפלא ביותר. אבל, צריך לדעת שיש פירושים נוספים. והפירושים הנוספים האלה מופיעים ברד"ל, רבי דוד לוריא. רבי דוד לוריא, בביורו בפרקי דרב לזר, מופיע כך, פרקי לרב לזר, פרק למד בית. וכשבא אברהם מהר המוריה, חרא אפו של הסמך מם, שראה שלא עלתה בליבו תאוות ליבו לבטל קורבנו של אברהם אבינו. הוא ניסה בכל דרך. מה הוא ניסה? עשה לו נהר. הגיע לאברהם אבינו הנהר עד הגרון, וצעק אושייני, כי באו מים עד נפש. ניסה בדרך הזאת, לא הלך. הוא בא ליצחק אבינו, מה אמר לו? אתה יודע איפה הקורבן? מי הקורבן? אומר, אל תדאג, אלוקים יראה לעשות בני, יש קורבן. אומר, איזה קורבן? אתה הקורבן. אמר לו, אם אני הקורבן, אני קורבן, הכל בסדר גמור, קיבל את זה בשמחה. אומר המדרש, אתה יודע מה הוא עוד ניסה? הוא ניסה עוד דבר. הוא בא ליצחק אבינו ואמר, יצחק, אתה יודע, כל אותם פרגזיות שעשת עמך, הכל הולך לישמעאל. מה? כל המתנות שאמא שלך נתנה לך, היית בן יחיד, יצחק עליה, בן יחיד היית. בגיל 37, אמא בת 90 ואבא בן 100, אם לא בן יחיד. אתם יודעים מה זה בן יחיד להורים?
לא רק ב-90 ו-100, גם 40 ו-50. הילד לוקחים שתי עגלות שהולכים לסופר. עגלה אחת לילד, עגלה אחת להורים. הילד ממלא פליימוביל וצ'יימוביל וצ'ימפי וצ'מפו ובמבו, ושם בפנים כל מה שיש, שם מלא עיגולים, מלא סוכר, מלא מלח, מלא שומן רווי, כל הדברים הטעימים. הוא שם בתוך העגלה, מעבירים לו חשבון לבד, הילד ביקש, שמים לו הכל. ואמא קנתה לך סוודרים, ואמא קנתה לך חליפות, ואמא קנתה לך מעילים. כל זה כשאתה נשחט, הולך לישמעאל. שואל רב חסקי לוי שלא מבין. הוא אמר לו שהוא הולך להישחט. הוא אמר לו, תלך למות. אומר יצחק, הכל בסדר. אז מה אתה בא עכשיו עם טענה חדשה? כל המתנות ילכו לישמעאל. אומר רב חסקי לוי שאתה לומד מכאן, שאדם מוכן למות. אין לו שום בעיה. אבל אם אתה אומר לו, הדברים שלך ילכו למישהו אחר, כאן הוא מתפוצץ. הראיה, כתוב מפורש בתורה. אומרים לאחד שיוצא למלחמה, אומרים לו, מה אומרים לו? מי האיש אשר בנה בית ולא חנכו? ילך וישוב לביתו, למה? פן ימות במלחמה? למה צריך את זה? פן ימות במלחמה לא מספיק. לך תעשה חנוכת הבית, אחרת אתה תמות במלחמה. למה צריך להגיד פן תמות במלחמה וישחרר יחנכנו? למה? אומרים רבותינו תירוץ נפלא. יש הרבה אנשים שיוצאים לקרב, יודעים שיכול להיות שהם לא חוזרים. יוצא לקרב. יוצא לקרב מתוך ידיעה שיכול להיות שלא חוזרים. שבעזרת השם כולם יחזרו לשלום. אבל יש דבר כזה, רחמנא ליצלן, עד היום 35 חיילים לא חזרו. כשאתה אומר לבן אדם, אתה יוצא למלחמה, תדע, ייתכן שאתה תמות, אומר, אני יודע מה אני יוצא למלחמה. מה חשבת, משחקים קפצונים? ודאי שיכול להיות. אבל אם יגידו לו, תשמע, אתה זוכר, עשית שיפוץ? לא עשית חנוכת הבית. עשית אמבטיה חדשה, הבאת עריכים מטורקיה, והבאת זה מפריז, והוא מרומא, הבאת, ברוך השם, מה? יבוא מישהו אחר, בג'קוזי שאתה עשית, הוא יעשה חנוכת בלונים. מה? אני בניתי? הוא יעשה בלונים בג'קוזי? אני חודר הביתה מהר! מה יחזיר אותו? לא זה שהוא מת. אלא מה? זה שאחר ישתמש במה שיש לו. אומר רחזקי לוי שתראה מה השטן עושה. הוא אומר ליצחק אתה מת, הוא אומר זה בסדר. תדע לך שכל המתנות שאמא שלך קנתה לך, הכל הולך לישמעאל. יכול להיות שזה יחזיר אותו ויגיד לאבא, בוא בוא בוא, אני חוזר הביתה. כל דרך אפשרית הוא ניסה לעצור ולא הצליח. בקיצור, מנסה השטן, לא הולך לו. הוא בא צ'אנס חדש. הוא בא לשרה ואמר, שרה, שמעת מה נעשה בעולם? הוא אומר, לא, מה, אני אשומע את חדשות. מה חדש בעולם? אמר לה, לקח אישך הזקן את הנער והקריבו לעולה. והנער בוכה ומיילל שלא יכול להינצל מיד אברהם. תפס אותו, קשר אותו, ויצחק אבינו צעק, עזוב אותי, עזוב אותי, אני רוצה הביתה לאמא. קשר אותו חזק, והוא בכה. שמע את זה, התחילה שרה בוכה ומייללת, בכתה שלוש בכיות כנגד שלוש תקיעות, ושלוש יללות כנגד שלוש יבבות, הוא פחה נשמתה ומתה. יש כאן סיפור חדש. שלוש יללות ושלוש יבבות, זה מה שכתוב כאן. הייתכן ששרה אמנו מתה מבשורת העקדה? איך אנחנו יכולים להבין את זה? אומר הרד"ל רב דוד לוריא תירוץ נפלא ביותר. אתה יודע מה זה בשורת העקדה? היא באה ואומרת לבעלה, אישך הזקן לקח את יצחק והקריבו לעולה והנער בוכה ומיילל. מה הוא אומר לכאן? אומר הרד"ל, בוא תקרא שורה אחת שמופיעה בתנחום הפרשת ויירא. כתוב בתנחום הפרשת ויירא עוד חב ב'. השטן בא לפני העקדה ליצחק להסיתו. ואמר לו, הזקן הזה נשתתה בזקנותו והולך לשוחתך. שמעת מה אומר לו? הזקן הזה השתתה בזקנותו והולך לשוחתך. מה זה? מה הוא אומר לו כאן? לא תחשוב לרגע שהקדוש ברוך הוא ציווה, קח נא את בנך, את יחידך. אבא שלך השתתה. אבא שלך עושה דבר של שטות, כי הוא הזדקן. לוקח אותך, הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותו שום דבר, רוצה להרוג אותך. זה מה שהוא אמר לו כדי שיצחק אבינו יגיד, מה, מה, מה? אבא, אתה הולך להרוג אותי? ככה אתה מחליט לבד או שהקדוש ברוך הוא אמר לך? ויות הוא אמר לה, ככה אותה מילים הוא אמר לשרה אמנו. בא אישך הזקן, בא בעליך הזקן ולקח את הבן שלך, והבן שלך צעק הצילו וביקש שישחררו אותו. מה ראיה? אם זה באמת היה משמיים, אם זה באמת היה שהקדוש ברוך הוא ציווה, יצחק אבינו לא היה מיילל.
יצחק אבינו אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אם אתה שומע שיצחק אבינו ילל ובכה, סימן שמה? סימן ש... שהקדוש ברוך הוא לא ציווה. אלא מה? אברהם עשה את זה בגלל שהוא השתתה, כך אומר, שמע את זה שרה אמנו. שיצחק אבינו נשחט, לא בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. אם הקדוש ברוך הוא ציווה, היא הייתה עושה את זה בשמחה וברצון, אבל לא בגלל זה. אלא למה עשה את זה? בגלל שהוא רצה, כיוון שהוא השתתה, אז זה היא פרצה בבכי. אומר הרד"ל, ולא נראה לי הפירוש הזה. למה לא נראה לי הפירוש? מסיבה פשוטה. הרי כתוב שהיא יללה שלוש יללות, והיא גם עשתה, מה? שלוש יבבות. אומרים חז"ל, וכנגד זה התקינו לתקוע בשופר. שלוש סוגים, שלוש תקיעות ושלוש יבבות. רק אתה לא יודע מה זה יבבה. אתה עושה גם שברים וגם תרועה. אתה עושה שניהם. לא ייתכן שיש כאן סרח של עבירה, ואנחנו תוקעים בשופר כדי לזכור את זה ששרה אמנו בכתה על מה שהשטן עבד עליה, שהוא לקח אותו בשתתותו. ודאי שלא. אלא מה? סימן שעשתה את זה לשם שמיים. ודאי שהדבר הזה עשה, ולכן אנחנו זוכרים את זה. אמר לי מישהו אתמול שהבלדים תוקעים בשופר רק 41 קולות. 30 במיושב, לפני 18, אין להם חזרת השס לבלדים, אין חזרת השס. החזן מתפלל ביחד עם הקהל, זה תפילה אחת, ושם תוקעים רק 10 קולות. בין מלכויות, זיכרונות ושופרות, 10 קולות. וחוץ מזה, בסיום תקיעה גדולה, כך כתוב במעריץ, רבי יחיא סלח, כותב בספר שלו, תוקעים 41 קולות. הקול האחרון זה תקיעה גדולה. כנגד היבבות של שרה אמנו, יוצא שהמספר הזה 41, זה המספר, אנחנו תוקעים 100, כי גמירי, יש לנו הגמירות שמה, שהאימא של סיסרא בעד החלון נשקפה, ותשבב הם סיסרא, אז כנגד זה אנחנו תוקעים בשופר 100 קולות. הוא אומר, לא, 41 בלבד, למה? כנגד היבבות של שרה אמנו, לא ייתכן, אומר הרד"ל, שיגידו לנו לתקוע תקיעות שופר שלוש פעמים, כנגד שלוש תקיעות, שלוש יבבות, אם זה נעשה שלא כדין. אלא ודאי, לא זאת הייתה הסיבה. אם אנחנו זוכרים את זה, ונסתבינו לתקוע בשופר של העיל, כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם, אז עקדת של אברהם אנחנו זוכרים, אז ודאי שזה נעשה לטובה. עד כאן הדברים. בא הביאור שנקרא ולא עוד אלא. זה ספר של רבי אליהו הכהן מזמיר, ושואל שאלה. כתוב שיצחק אבינו היה באבל על מות אמו שלוש שנים. הראיה כתוב בפרשה, וינחם יצחק, אחרי אמו, אחרי שהביאו לו את רבקה, ויביאה האוהל לה שרה אמו, וינחם יצחק אחרי אמו. כמה זמן לקח מהעקדה עד שהגיעה רבקה? שלוש שנים. אומר הפרקי דרבי אליעזר, רבי יוסי אומר, שלוש שנים עשה יצחק באבלות. לאחר שלוש שנים לקח את רבקה ושכח את שרה אמו. שואל רב לא עוד אלא, רבי יהו כהן מזמיר, לא מבין, מה? שלוש שנים הוא התאבל? האבות הקדושים שמרו את כל התורה כולה. מה הוא התאבל שלוש שנים? אין אבלות יותר משנה. שבעה, שלושה מלבחי, שבעה, וזהו, אחרי זה 11 חודש ונגמר. אין יותר אבלות מזה. שלוש שנים. כותב הספר ולא עוד אלא, אתה יודע מה היה שלוש שנים? שלוש שנים של אבלות היה על דבר אחד. על מה? על זה שעם ישראל, אנשים מסביב, עם ישראל עוד לא היה, אנשים מסביב אמרו ששרה אמנו מתה בגלל מה? בגלל בשורת העקידה. וזה החילול השם. שרה אמנו לא עמדה בבשורה הזאת, בגלל זה היא מתה? לא ייתכן. אז על החילול השם הזה שהיה, כנגד השלוש יללות ושלוש יבבות, שאנשים אמרו שהיא סתם יללה וסתם יחתה, לכן מתאבלים שלוש שנים. כך כתב הספר, ולא עוד אלא שם בפרקי דרבי אליעזר. טוב, אחרי שגמרנו את זה, בואו נלמד רק עוד נקודה אחת, ובעזרת השם נתחיל את השיעור. שימו לב. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, שואלים חז"ל, קודם כל, בוכים ואחרי זה מספידים. רק כתוב כאן, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, קודם ספד ואחרי זה בכה. איך יכול להיות דבר כזה? משנה מפורשת, שלושה לבכי ושבעה להספד, קודם כל בוכים ואחר כך מספידים. ככה שואלים כל המפרשים כולם. מה התשובה? חוץ מזה, כתוב שמה שיש לבכותה, כתוב שצריך לעשות קו קטנה. קו קטנה, למה קטנה? כותב בעל הטורים, הוא בכה קצת. קצת, בכה קצת. הוא בכה קצת, לכן יש קו קטנה. למה הוא בכה קצת? אומר בעל הטורים, בגלל שהיא הייתה זקנה. זקנה. נו, אז הזקנה לא בוכים? לא הבנתי. אם הייתה אדם, אבא שלו נפטר בגיל 120, הוא לא בוכה? לא הבנתי. רק משה רבנו נפטר בגיל 120, וכתוב, ויבכו אותו כל בית ישראל. אהרון נפטר בגיל 123,
ובחרו אותו כל ישראל. אז מה קרה? מה? בגלל שהיא מתה בגיל 127, לכן לא צריך לבכות. הוא מביא עוד תירוץ, כיוון שהיא מסרה את דינה לשמיים, כי אמר ישפוט השם בני ובניך, לכן לא. אבל בכל אופן צריך להבין מה מונח כאן. בא ספר פרדס יוסף ואומר תשובה מאוד יפה. מה קורה לבן אדם ששכח להתפלל מנחה? מתפלל ערבית? שתיים. ראשונה לחובה, שנייה לתשלומים. הוא אומר, כמה הזמן המרחק מירושלים חזרה לבאר שבע או לחברון? אם כתוב שאברהם אבינו הלך מבאר שבע להר המוריה, אז כמה זמן זה לקח לו? והיא ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו. אז כמה זה לקח? שלושה ימים. אז כמה זה לחזור? גם שלושה ימים. אומר הספר פרדס יוסף, אם לוקח הלוך וחזור שלושה ימים, כשהוא חזר כבר עבר השלוש לבכי, כל האנשים כבר בכו עליה. אז מה מתחיל עכשיו? הספד. אז לכן קודם כל הוא עשה הספד, אחרי שהוא עשה את ההספד, אחרי זה הוא בכה, כי קודם כל עושים את החובה, ואחרי זה את התשלומים. אז קודם כל הוא הספיד אותה, ואחרי זה הוא בכה. ככה מופיע תירוץ נפלא. בא הספר שנקרא קהלת יצחק, הוא אומר תירוץ נהדר. רבותיי, אחד הניסיונות הקשים, וכולנו יודעים שהניסיון האחרון היה בלך לך. ניסיון ראשון בלך לך, וניסיון אחרון בלך לך, אבל יש עוד ניסיון. מה הניסיון הבא? אמר השטן, לא הלך לי. ניסיתי למנוע את הקדה בכל דרך. עשיתי נהר, ובאתי לאברהם, ובאתי לשרה, ובאתי לזה. לא הלך. יש עוד צ'אנס אחד לגרום לכך שהקדה תבוטל. איך הקדה תבוטל? היא כבר בוצעה. אם שרה אמנו תמות, ואברהם אבינו יחזור בחזרה, וישמע ששרה אמנו מתה מבשורת העקדה, מה הוא יעשה? חבל שעשיתי את העקדה. הוא התחרט על זה שהוא אמר שיעשה את העקדה. הוא יתחרט על זה. ברגע שהוא התחרט על זה, אומרת הגמרא במסכת קידושין, אומרת הגמרא, שהתועה על הראשונות מאבד את כל מה שהשיג. אחד שתועה מתחרט על הראשון, אומר, חבל שעשיתי. אז מה הוא עושה? מפסיד את כל מה שהוא עשה קודם. רבותיי, שתדעו שישנו וידוי שאומרים אותו הרבה אנשים ביום כיפור, וראיתי בסידורים של בני עדות המזרח, זה מופיע, אומרים אותו כל יום, הרי אני מוסר מודעה. יש כזה נוסח של מסירת מודעה, אני לא יודע אם אומרים את זה או לא אומרים את זה. יש בשבט מוסר, יש אדם מגיע לשעת הסתלקותו מהעולם, השטן על זה עומד, על הרגע הזה הוא עומד. הוא בא ואומר לו, אין לו אוויר, הוא מחפש אוויר. אומר, שמע, אתה עושה אוויר? יש לי בלון מיוחד, יהיה לך אוויר, אתה תוכל לנשום כמו בשוויץ. רק דבר אחד תגיד, תגיד שאתה מתחרט ששמרת תורה ומצוות, תגיד שאתה כופר בקדוש ברוך הוא, זה מה שתגיד. והאדם הוא לא בדעתו, הוא אומר מילים, והשטן אומר, הנה תועה על הראשונות, הצלחתי 70 שנה ניסיתי להחטיא אותו, לא הלך, הנה ברגע האחרון, הנה הוא תועה על הראשונות, יש, ניסחתי. מה עושה הבן אדם כדי שזה לא יהיה? אתם יודעים מה הוא עושה? הוא מוסר מודעה. הרי אני מוסר מודעה, באתרת נדרים אומרים את זה. אני מוסר מודעה, שאם חס וחלילה אסתלק מן העולם בשנה הזאת, ואני לא אהיה בסילול דעתי, ב-100%, מעכשיו אני מוסר מודעה, שכל מה שאני אגיד אז, הכל בטיילים ובוטולים, לא שרירים ולא כיומים. אין לזה שום דבר. למה שאני אומר, שאני מתחרט, שום דבר, עכשיו אני מוסר מודעה, שאני דבוק בקדוש ברוך הוא בכל עת ובכל שעה, ואם הוא יוצא ממני הודעה, בשעת כשאינה שעה טובה, שאני אהיה בשעת צילוק נשמה, ריבונו של עולם, אני מבטל אותה מעכשיו. זה מה שהשטן רצה להרוויח. מה הוא רצה להרוויח? הוא ייקח את שרה. אברהם אבינו יבוא ויגיד, שרה מתה. השם ישמור, למה עשיתי עקדה? הוא יבוא ויביע חרטה על עקדה ויהיה תועה לראשונות, אז לא יותר זכות של עקדה. לכן מה? זה הוא קיבל רשות להרוג כדי להשלים את הניסיון של העקדה. וממפרשים, לכן כתוב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, מופיע קו קטנה. למה קו קטנה? למה? כדי להגיד שהוא לא בכה הרבה, כי אם הוא היה בוכה הרבה, היו אומרים שמה? שהוא טועה על הראשונות, לכן מופיע קו קטנה. אלה הדברים שאומרים המפרשים בסייעתא דשמיא. למדנו כאן יסוד נפלא, יש עוד תשובה אחת בעניין הזה. יש עוד כמה, יש קליוקור, אבל נשאיר את זה בצד. דרך אגב, בקליוקור כתוב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, שואל הכלי יקר, אני צריך לומר, ויבוא אברהם לספוד ולבכות לשרה. למה כתוב לספוד לשרה ולבכותה? משמע שההספד היה לשרה, הבכי היה על מישהו אחר. אז מביא הנודע ביהודה ומביא החתם סופר שהבכי הייתה לבת של אברהם אבינו. כי הבת של אברהם אבינו, שהגמרא במסכת בבא בתרא דף ז' אומר שבת הייתה לאברהם שקראו לה בכל, היא מתה. אז הוא אומר, אם אתה עושה קו קטנה, כתוב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ול...
ביתה. כמו לבכותה, אין חף, אז זה לביתה, שגם היא מתה. אז מה קרה עכשיו שהיא מתה? היא לא מתה ביחד עם שרה. אומר החתם סופר, כל זמן ששרה אמנו חיה, הוא לא הרגיש באובדן שלה. היה מי שינחם אותו, היה מי שיעודד אותו. כי שרה נתנה לו כוח, אבל עכשיו ששרה נפטרה, כבר אין עכשיו מי שייתן לו עידוד. אומר, אם הייתה לי עכשיו בת, שהייתה אצלי בבית, והייתה נותנת לי כוחות, עכשיו הוא בכה גם עליה. אלה הדברים. בא כלי יקר ואומר דבר נורא. בגמורה במסכת סנהדרין, דף כ"א, אומרת הגמרא, דף כ"ב, אומרת הגמרא. כל מי שמתה אשתו ראשונה, כאילו נחרב בית המקדש בימיו. כך הוא כותב, כך אומרת הגמרא. אומר הספר כלי יקר, לכן כתוב לספוד לשרה. על שרה הוא רק ספד, על מה הבכי? על חורבן בית המקדש, על זה הוא בכה. ולכן יש כף קטנה, למה כף קטנה? כמה זה כף בגימטריה? כף פי סופית, שהכותב כף. כמה זה? כמה זה? 100. אומר הגובה של בית המקדש, מה היה? 100 מה? אז אומר לכן, ויבוא אברהם לספוד לשרה, עליה הוא ספד. על מה היה לבכותה? על זה שאשתו נפטרה, נחרב בית המקדש, על זה הוא בכה. וזה הגובה של 100, ועל זה ודאי ראו לבכות. תירוץ נוסף הוא אומר, האדם הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא אותו היה קומתו מן הארץ ועד לרקיע. לאחר שהוא חטא, מה כתוב, מה עשו? הנמיכו את קומתו למאה אמה. שנאמר, תשית עליי כפיך, כפיך כף זה מאה, הנמיכו אותו למאה. אומר, לכן כתוב ולבכותה בכף, לומר ששרה אמנו הייתה מהנשים המושלמות בתבל שלא מתו בגלל שום חטא, אלא מה? רק בשל את יוש הנחש. רק החטא הזה שאלה, שהקדוש ברוך הוא לאחר החטא הנמיך את קומתו של אברהם, אבינו, עד כאן, אחר החטא הנמיך קומתו של אדם הראשון, עד כאן ההקדמה לרשעות שאנחנו רוצים לומר. בואו נראה עכשיו דבר נפלא. ויובו יברום לספויד לסורו ולבכו איסו. אברהם אבינו בא להספיד את שרה אמנו, מה הוא ספד לה? לא כתוב. לא כתוב, לבכותה כתוב חבטנה, כתוב שהוא בכה קצת, אבל מה הוא ספד לה? אתם רוצים לדעת מה הוא ספד? תפתחו מדרש תנחומה. בעזרת השם עוד כמה שעות, כולנו נשיר לנשותינו את השיר אשת חיל מי ימצא. המילים האלה של אברהם אבינו, בהלוויה של שרה אמנו, אמר את הפיוט הזה. אשת חיל מי ימצא, זה מה שהוא אמר, ורחוק מפנינים מכרה, בטח בלב בעלה וכו', גמלת הוא טוב ולא רע, דרשת סמר ופשתים, הייתה קוניות סוחר וכו'. מדרש תנחומה מסביר כל קטע מה זה קשור לשרה אמנו. טוב, רבותיי, אם לא היינו זוכים, יכלנו לתת שיעור שלם או שתיים רק על הפיוט הזה. תאמינו לי, אפשר לתפוס שתי שיעורים רק על הנושא הזה. אני רוצה ברשות לכם לעמוד על נקודה, שתי פסוקים, או יותר נכון פסוק וחצי. אני רוצה לעמוד על הפסוק וחצי אחד. אשת חיל מי ימצא? מי זה? שרה אמנו? אשת חיל מי ימצא. צריך לדעת שבמדרש ומשלי כל הפרק הזה נאמר על תורה. כל הפרק נאמר על תורה, והגאון מווילנה מפרש את כל הפרק הזה על תורה. יש את חיל, חיל בגימטריה 48, כנגד 48 קניינים שהתורה נקנית בהם, והתורה נקראת אישה. טוב, נפרא. אשת חיל מי ימצא? אין כמו שרה אמנו. מי ימצא? יכול למצוא אישה כזאת? אברהם מגייר גרים, שרה מגיירת נשים. מי ישא? צדיקה עצומה הייתה שרה אמנו. גדולה מאברהם אבינו בנבואה הייתה שרה אמנו. מה ההמשך של הפסוק? ורחוק מפנינים מכרה. אני שואל אתכם, עד היום, תשפ"ד, מה חשבתם על רחוק מפנינים מכרה? מה חשבתם? שרת את השר בעזרת השם עוד כמה שעות, תשאיר לאשתך ורחוק מפנינים מכרה. מה אתה שר לה? בדיוק מה שאתם אומרים, מילה במילה. מה אתם שרים? אתם אומרים, אמר לי שרה, אשת חיל מי ימצא, אתה שר מולה, מה אתה שר לה? מה אתה שר לה? ורחוק מפנינים מכרה. מה אתה שר? תסביר מה אתה שר. הכל בסדר, מה, היא לא שואלת מה נשאר, אני לא עונה לה מה נשאר, ועוזרים לה לכיוון המרק. מה אתה בלחץ? רבותיי, צריך להבין מה אתה שר לה. אז בוא נלמד, רבותיי, מה למדתי עד תשפ"ד, מה עלה לי בראש, בלי לחפש מפרשים. אשת חיל מי ימצא, אמרתי לעצמי, מה? מה המשך? ורחוק מפנינים מכרה. העסקים של שרה אמנו היה עם פנינים. פנינים, אמרתי מכרה מלשון מכרה זהב, ורחוק, היא נעשה רחוק, איפה קונים את הזה, לא יודע, אבל ביפן. בקיצור, שם המוכרים, נוסע ליפן ויזב. ההמשך גם המשך ככה, הייתה כאוניות סוחר, היא הייתה נוסע באוניות, מארץ ישראל, הייתה בנמל יפו, או באשקלון, ונסע לשם, ליפן, להביא אבנים, ועשתה ביזנס, אז אברהם אבינו, היה לו כסף לעשות
ככה דמיינתי לעצמי, פירוש, בושה וחרפה. טוב, אבל ככה חשבתי, מה אני אעשה? חשבתי לעצמי, מה פתאום היא בחרה בפנינים, נסוע עד יפן? יכל לקנות פה יהלומים. יש בורסה פה, שלוש בורסה. אפשר לקנות, גם ביום, גם יהלום וגם מכבי, יש שם שלושה בניינים. אפשר שפה ברוך השם מסחר, מדינת ישראל היא יצואן מספר אחד של היהלומים בעולם. נו, אז מה הבעיה? לא, היא לחתה דווקא פנינים. טוב, בטח בלב בעלה. מה כתוב בפרזל? אמרה, אברהם אבינו, אמרתי לאשתי, מה, איפה שאנחנו באים, תגידי שאני אח שלך. נכון? כי אם אני אגיד, תגידי שאני בעלך, מה יהיה? והרגו אותי, ואותך יחיו. אמרי נא, אחותי אח למען, ייטב לי בעבורך, וחייתה נפשי בגללך. יפה מאוד. בטח בלב בעלה, אמרתי, שרה, תעשי לי טובה, אל תגידי שאני בעלך, תגידי שאני אח שלך. יפה מאוד. בטח בלב בעלה, אמרה אחותי. ומה קרה כתוצאה מזה? גמלת הוא טוב ולא רע, לאברהם היטיב בעבורה, והיא לו צאן, ובקר, ועבדים, ושפחות, הכל בסדר גמור. נו, נפלא ביותר. דרשת צמר ופשתים. מה זה דרשת צמר ופשתים? שרה אמנו, עשתה דרושה. אומר אברהם אבינו לאנשי בני חת, הוא עומד להספיד אותה, נמצאים שקום נרם. אתם יודעים מה שרה אמנו? היא דרשת צמר ופשתים. מה זה דרשת צמר ופשתים? מה היא אמרה? היא באה אליי ואמרה לי, אברהם, על פי מה שכתוב שם במפרשים, בפרקי דרב לזר. מה היא אמרה? היא באה לאברהם ואמרה לו, תגיד, אתה יודע שעתיד הקדוש ברוך הוא לאסור ללבוש שעטנז? בגד שעטנז לא היה עליך, למה הקדוש ברוך הוא לא מסר שעטנז? למה, אם אתה לובש צמר ופשתים, זה עושה קצר? יש קצר, זה עושה קצר? אומר לו, למה אסור ללבוש? אמרה לו, שרה ממנו, אתה יודע למה? אומר לאברהם, זה חוק, הקדוש ברוך הוא אחד לחוקים, זה שעטנז. אומר, נכון שזה חוק. גם פרה אדומה זה חוק, ורשי אומר, תבוא האם ותקנח שועת בנה. אבל יש סיבה. בוא ננסה להבין את הסיבה. אמנם זה לא הסיבה העמוקה, אבל בוא נלמד אותה. מה הסיבה? אומרת עושרה אמנו, הביאו, היו שני אנשים שנולדו ראשונים בעולם, אחד קוראים לו קין, והשני קוראים לו הבל. קין, מה הביא לקדוש ברוך הוא? מפרי אדמה. מה אומרים חזל? מה זה פרי אדמה? פשטן. זה מה שהוא הביא. למה? כותב הזוהר, סופי תיבות מילה קורבן, זה פשטן. אם אתה כותב קוף, קוף ריש בטף, התאות שלהם מה? קורבן, הקוף האות האחרונה שלו, פי. אחרי זה ריש, מה האחרונה? שין. אחרי זה בית האות האחרונה, טף. ואחרי זה נון האות האחרונה, נון. סופי תיבות קורבן, פשטן. אמר קין, אני אביא פשטן. הבל הביא מבחורות צונו, הבל הביא כבשים, ברוך השם נפלא. פשטן זה הדבר הכי ירוץ שיש באדמה, זה פשטן. נו, רבותיי, מה עשה? קורבנו של קין לא התקבל, הוא הביא הקדוש ברוך הוא פשטן, וקורבנו של הבל התקבל, הביא מבחורות צונו, אז הקורבן שלו התקבל. אם הקורבן שלו התקבל והקורבן שלו לא התקבל, אז מה הייתה התוצאה? מה עכשיו התוצאה? קם קין אל הבל אחי והרג אותו. הרג אותו. שואל הספר ולא עוד אלה. לא עוד אלה הוא אחד המפרשים, רבי אליהו כהן מזמיר, אומר, תגיד, מה פתאום הוא הביא פשטן? מה פתאום הוא הביא פשטן? שואל הספר ולא עוד אלה. אומר, אתה יודע למה? כי קין מסמל את כל הרוע שבעולם. הוא רע והביא קורבן רע. מה הוא הביא פשטן? כי פשטן זה הדבר שהמצרים נהנים ממנו. למה? רש"י כותב שארבע נערות יוצאים מעדן, אחד הנערות שיוצאים מעדן קוראים לו פישון. מה עושה פישון, אומר רש"י? הוא המשקה את כל ארץ החבילה, הוא משקה את כל מצרים, זה מה שהוא משקה. אם הוא משקה את מצרים, מה מצרים מגדלת? פשטים, זה מה שהיא מגדלת. באותו רק שהיא מגדלת פשטים, אז למה הוא הביא קורבן? כותב הספר ודולרה, הוא הביא קורבן לקדוש ברוך הוא, כדי לחזק את הכוח של מצרים על ישראל בשעה שיש עיבוד מצרים, בעוד 2400, בעוד 2200 שנה. לכן הוא הביא פשטן. הבל שמייצג את כל הטוב שבעולם, ומייצג את עם ישראל, מה הוא הביא? מה הוא הביא? צון, הביא צון, מה זה צון צמר? מי נקרא צון? ואתם צוני. צון מריתי, אדם אתם. קורבנו של קין לא התקבל. קורבנו של הבל התקבל, ואישה השם אל הבל ואל מנחתו, ואל קין ואל מנחתו לא שעה. אומר על זה הביאור פר אחד של רבי חיים פלאג'י, ואישה השם אל הבל. איפה עוד מופיע המילה כזאת? ביציאת מצרים כתוב, ויושע השם את ישראל מיד מצרים. ויושע השם, מה זה ויושע השם? ויושע בזכות מה? בזכות קורבנו של הבל, שם כתוב ואישה השם אל הבל ממנחתו, שהיה לכם מנחתו, ואכן ויושע השם את ישראל מיום מצרים, בשכר מה?
בשכר זה שקורבנו של הבל התקבל, וקורבן, זה לא סתם קבלת קורבן, זה קורבן שבו גבר עם ישראל על המצרים כתוצאה מהקורבן שהביא הבל. אז עם ישראל יצא ממצרים בזכות זה, אומר הספר פר אחד. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, למדנו כאן את היסוד, דרשת צמר ופשתים, אני חוזר בחזרה למדרש, אומר העץ יוסף שם בתנחומה. היא באה לאברהם אבינו ואמר לו, אברהם, אם הקדוש ברוך הוא לא מרשה ששני חוטים, אחד צמר ואחד פשתים ייגעו אחד בשני, למה? כי קין הרוצח הביא פשתן, והבל הביא מבחורות צונו, ועל זה בא הרצח של קין והבל. אומר הקדוש ברוך הוא, לא רוצה חוט של רוצח וחוט של צדיק שיתערב אחד בשני. אני מבקש, לא רוצה את זה ביחד. חוט של רע וחוט של טוב שלא ייגע אחד בשני. ככה אמר הקדוש ברוך הוא. ככה, אומרת לו שרה אמנו, אם שתי חוטים הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיגעו, אז רשע וצדיק אתה רוצה שיגעו? גרש את האמה הזאת ואת בנה, לא רוצה שהרשע הזה עם הצדיק שקוראים לו יצחק. דרשה צמר ופשתים, ממהצמר ופשתים היא למדה, גרש את האמה הזאת ובנה. משם היא למדה את זה. ככה אומר הפירוש עץ יוסף, דבר נפלא. טוב, הבאנו בקטנה. בקטנה הבאנו ארבע פסוקים. רבותיי, אני רוצה ללכת הלאה. מה שאני אומר לכם עכשיו, לקוח מספר שנקרא עמודי השיבה. הגעתי לעמודי השיבה דרך ספר שנקרא בים דרך. במאמר י' ג', הוא מביא את הספר עמודי השיבה, ספר קדמון מאוד, של רבי, בצלאל בן שלמה מקוברין, והוא שואל שאלה מאוד יפה. בילקוט שמעוני, סימן תו תו קוף סמך דלל, הוא שואל, מה זה מכרה? מה זה המילה מכרה? אז אני חשבתי, מכרה זהב, לא? ילקוט שמעוני, בבקשה. רבי אבא בר כהנא אמר, מכרה עיבורה. עיבור, עיבורה. כמו שנאמר, מחורותייך ומולדתייך. פסוק בספר יחזקאל, מחורותייך זה ההריון שלו, ואחרי ההריון בא לידה. תדע לך, אתה יודע מה הסיפור של שרה אמנו? ורחוק מפנימי מכרה. הילד הזה שנמצא ברחם של שרה, זה פנינה. ידעתם ששרה אמנו ילדה פנינים? אשת חיל מי נמצא? ורחוק, מה עשתה? מפניני מכרה, הילד עשתה, הריון הוא הריון של פנינה. מה הוא רוצה פה? פנינים? מה קרה פה? פנינים? נו, הפרוש חדש, לא שהמכרה זהב, ההריון שלה היה ריון של פנינה. טוב, רבותיי, נפלא. שואל הספר עמודי השיבה, מה זה, מה הסיפור פה? ההריון של הפנינה? מה כתוב כאן? אומר הספר, עמודי השיבה, בוא נעמוד על עוד קטע, דרשה צמר ופשתים, מה זה דרשה של צמר ופשתים? ואמרה, גרש האמה הזאת, מי מעם ישראל כאן נחשב צמר, ומי נקרא פשתים? לכאורה יצחק הוא הצמר, וישמעאל הוא הפשתים. אומר, מה הקשר? בין הצמר ובפשתים של קין והבל, למה שנאמר כאן, דרשה צמר ופשתים, לגבי ישמעאל ולגבי יצחק. כך הוא שואל שאלה מספר 2. שאלה מספר 3 שואל, מה זה גמלת הוא טוב ולא רע? בדרך כלל, מי שעושה לך טוב, אז הוא לא עושה לך רע, למה צריך גמלת הוא טוב ולא רע? טוב, אני רוצה ברשותכם להתחיל לבאר את הדברים, ובואו נלמד אותם, למרות שהשעה קצת מאוחרת, אבל בואו נלמד אותם בסייעתא דשמיא. אומר הספר עמודי השיבה דא, שכתב הארי הקדוש, כמו שיש קין והבל, קין הוא שורש הרע שבעולם, יש הבל השורש הטוב שבעולם. כל הרע יצא מקין, כל הטוב יצא מהבל. ודע, כי ישמעאל הוא משורש קין, ויצחק הוא משורש הבל. קין הרע הזה, שהרג את אח שלו, מגיע כל הרע ממנו, ישמעאל יוצא ממנו. ישמעאל וכל התינופת, החמאס, וכל גונדה דילי, זה הכל בא מקין. יצחק אבינו, מי מגיע ממנו? מגיע מהבל, ממנו הוא מגיע. יפה מאוד. אני מקריא לכם עוד שורה אחת. וראוי היה הבל להיות נעקד בקדושה. הבל היה הראשון שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, ועלה הוא לעולה. למי? למי הוא היה אומר את זה? להבל. קין היה אומר לאדם הראשון, בבקשה, קח נא את בנך, את יחידך. מה הוא היה אומר? כמו שעולם, יש לי שניים. את יחידך, אומר, זה יחיד, כאן לא שייך זה יחיד לאמו, זה יחיד לאמו. אומר, את שניהם אני אוהב.
זה לא נכון ששניהם אוהב. למה? כי קין כבר היה רוצח, המידות היו מושחתות. אז מה, הוא אומר לו, קח את אבל. ולמה הוא לא לקח אותו? הוא אומר לפני שבשעה שבא הקורבן, אבל הביא קורבן, ירדה אש מן השמיים ואכלה אותו. אכלה את הקורבן, ראה הבל את השכינה. ברגע שהבל ראה את השכינה, כתוב בפסוק, כי לא יראני האדם וחי, הוא הסתכל בשכינה, נגזר עליו עונש מוות. לכן קין יכל לבוא ולהרוג את הבל. למה הוא יכל לבוא להרוג את הבל? למה? מה הסיבה? כיוון שהוא צד, נתנה מן השכינה, קיבל אישור, יפה מאוד. ונעקד לאחר מכן, בא יצחק אבינו ונעקד במקומו. בן כמה היה יצחק אבינו כשהוא נעקד? בן כמה הוא היה? 37. כמה זה הבל בגימטריה? 37. אומר עמודי השבעה, לקחו את יצחק אבינו ושמו אותו על המזבח במקום הבל. עד כאן הפרומו של עמודי השבעה. בואו נמשיך הלאה ורק נבסס את הדברים ונראה עד איפה נספיק להגיע בסייעתא דשמיא. יסוד הדברים נמצא בארי הקדוש בליקוטי תורה. שם זה נמצא. אני מקריא לכם דברי הארי, פרשת וירא. דע, כי אדם והבל חטאו בראייה, שהציצו ונתגלגלו שניהם באברהם וביצחק. אדם הראשון זן את עיניו מן השכינה, אינני יודע להסביר לכם איפה זה היה, אבל כך הוא כותב, וגם יצחק אבינו, הבל גם כן, זה כתוב מפורש, שירדה ואכלה. ייתכן שזה היה אותו דבר אצל אברהם, כשאברהם הקריב את הפר. אדם הראשון הקריב את הפר, ותיטב להשם משור פר מקין מפריס, יכול להיות שגם שם זה היה. אומר שם, זנו עיניהם מן השכינה, ולכן מה? התגלגלו באברהם וביצחק. יצחק בא לתקן את הבל, ואברהם בא לתקן את אדם הראשון. ולכן כתוב בחז"ל שאדם הראשון בעצם היה צריך להיות אברהם אבינו, אז למה עשו אותו דור עשירי? שאם יחטא אדם הראשון יבוא מישהו ויתקן תחתיו. מי זה? זה אברהם אבינו. העולם נברא בשביל אברהם אבינו, הוא היה צריך להיות ראשון, שנאמר, אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברם, אל תקרי בהי ברם אלא באברהם. יפה מאוד. ולכן מה? הקדוש ברוך הוא רצה שאברהם אבינו יתקן את אדם הראשון. לכן כתוב, אומר הספר הארי הקדוש, ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו, אשר ילדה לו שרה יצחק. שואל הארי הקדוש, מה כל כך הרבה מילים? ויקרא את שם בנו, יצחק. ויקרא את שם בנו הנולד לו, אשר ילדה לו שרה יצחק. אומר הארי הקדוש, פשוט מאוד, בוא תראה. יצחק אבינו, אתה יודע מי הוא? זה הבל. הוא בעצם בא במקום הבל, הוא בא לתקן את הבל. אז מה הוא בא לקרוא לו? הוא בא לקרוא לו בשם חדש, פעם קראו לו הבל, עכשיו קוראים לו יצחק. עכשיו שקוראים לו יצחק, הוא בעצם הנשמה של הבל. לכן כתוב, ויקרא את שם בנו הנולד לו, בנו הנולד לו, ראשי תיבות הבל. זאת אומרת שהנשמה של יצחק אבינו, מי היא? הבל. מה התפקיד שלו? לתקן את זה. דיינו שבא יצחק לתקן את הבל. ולכן נעקד בגיל 37 בגימטריה הבל. ומשומחי, בשעה שיצחק אבינו שואל את אבא שלו, אבא, איפה הקורבן? מה הוא עונה לו? אלוקים יראה לו, עשה לעולה בני. עשה לעולה בני, ראשי תיבות, הבל. פירוש דבר, עשה לעולה בני, אתה הבן שלי, הולך להיות הקורבן במקום הבל. יפה מאוד. וזהו שנאמר, וילכו שניהם יחדיו. אומר הארי הקדוש, מה יחדיו? שניהם הלכו לתקן את החטא של אדם הראשון ושל הבל. שמה? שאדם הראשון היה צריך להקריב את הבן שלו. והבן שלו לא הוקרב. למה? כי הוא זן את עיניו מן השכינה. אז מי עושה את זה עכשיו? הגיע אברהם אבינו שהוא במקום אדם הראשון, ואדם הראשון לא הקריב את הבל, אבל עכשיו מקריבים את יצחק, שזה הנשמה של הבל. אז עכשיו הוא מקריב אותו. יפה מאוד. ועכשיו הוא מקריב את יצחק, ויצחק הרי צריך לתקן את הראייה של הבל, שזן את עיניו מן השכינה. מה קרה? יצחק אבינו נעקד על המזבח, ואבא שלו קשר אותו על המזבח, יצחק אבינו שכב עם הראש מוטה אחורנית, והסתכל למעלה. ברגע שהוא הסתכל למעלה, הוא זן את עיניו מן השכינה. למה? כי הקדוש ברוך הוא פתח את השמיים, להראות לכל המלאכים איך אבא עוקד את הבן שלו. אז פתחו את השמיים וכולם הסתכלו. אומר המדרש, נקרא אותו בפנים פרשת תולדות, פרשת שבוע הבא, פרשת סמכי.
ויהי כי זקן יצחק ותיכן עיניו מראות, מכוח אותה ראייה, שבאותה השעה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח, בחו מלאכי השרת, ונשרו הדמעות ביניהם לתוך עיניו, והיו רשומות בתוך עיניו, וכיוון שהזקין קהו עיניו. דבר אחר, בשעה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח, תלה את עיניו למרום, והביט בשכינה, משל למה הדבר דומה? למלך שהיה מטייל בפתח פלטרין, וראה, ותלה עיניו, וראה בנו של אוהבו מציץ עליו. המלך טייל בארמון, פתאום הוא רואה את הבן של החבר שלו, מסתכל מבעד לאבילון במלך. זה חוצפה גדולה, המלך מטייל ומישהו מסתכל, אז מה קרה? אמר המלך, אם אני הורג אותו עכשיו, אני מכריע את אוהבי, החבר שלי יפקב לו. אלא מה? גוזרני שיסתמו חלונותיו. אני אגזור שהוא יהיה עיוור. כך בשעה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח, תנה עיניו והביט בשכינה, אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני הורגו עכשיו כמו את הבל, אני מכריע את אברהם אוהבי, אלא גוזרני שיחו עיניו, וכיוון שהסתיק קנו עיניו, שנאמר, ועיני יצחק כבדו מזוקן. תוקן החטא של הבל? תוקן החטא של הבל? לא. למה? כי הבל הסתכל בשכינה. הסתכל בשכינה, ומה? ומת. מי בא לתקן אותו? יצחק. מה עשה יצחק? גם תקל בשכינה. מי תיקן אותם? אומר המדרש, אתה יודע מי תיקן אותם? משה רבנו. כי משה רבנו, מה ראשי תיבות משה, מה זה? משה, שת, הבל. מה בא משה? משה רבנו, הקדוש ברוך הוא נגלה עליו בגיל 80 בסנה, ואומר לו, משה, משה, שנה עליך מעל רגליך, מה כתוב בפסוק? ויסתר משה פניו, כי ירא מי יביט אל האלוקים. הסתיר עליו מקום את הפנים שלו. לא רצה להסתכל. לא רצית להסתכל. עליך נאמר בסוף פרשת, וזאת הברכה, הוא משה בן 120 שנה במותו, לא קהתה אינו ולא נשלחו. למה לא קהתה אינו? למה אתה מדגיש את אינו? למה אתה לא אומר, ולא קהתה אוזנו, אין לו מכשיר? למה הסתכלת על העיניים? כי כל התיקון היה של הבל, שזן את עיניו מן השכינה. יצא יצחק אבינו, וגם זן את עיניו. הגיע משה רבנו ולא הסתכל. איפה זה קרה? איפה זה קרה שהוא לא הסתכל? אתה יודע איפה הוא לא הסתכל? בסנה. כמה זה הסנה בגימטריה? הסנה בגימטריה? כמה? 120. הסנה בגימטריה 120. בין 120 שנה במותו, איפה הוא קיבל 120 שנה? כיוון שלא הסתכל על השכינה, ויסתר משה פניו, וירא מיביט אל אלוקים, לכן לא נס לכו, ולא קהתה עינו, וחי 120 שנה כמניין הסנה. הבנו? יפה מאוד. עכשיו אפשר להתחיל. רבותיי, בואו שימו לב דבר יפה. באה שרה אמנו ואמרה לאברהם אבינו, אברהם, אתה רוצה לראות מה קרה? האדם הראשון הסתווה לא לאכול מעץ הדעת. למה? כי עץ הדעת מעורב מטוב ורע. עץ הדעת טוב ורע. כשאכל אדם הראשון מהעץ הזה, התערבב בו טוב ורע. חווה אכלה מן העץ לפניו, התערבב בה טוב ורע. מה קרה כתוצאה מהאכילה הזאת של טוב ורע? נולד ברחם של חווה שני ילדים. אחד טוב, קוראים לו הבל, ואחד רע, קוראים לו קין. זאת אומרת שמאכילה הזאת, שאכלו מעץ הדעת, יתערב שני דברים, טוב ורע. אם יתערב טוב ורע, תראה מה קרה. בא טוב, שזה כליים, טוב ורע ביחד זה כליים, בא הרע ואכל את הטוב, הרג אותו. ונשאר רק הרע של קין. היו צריכים להביא את שט, והנשמה של שט נכנסה בנשמה של הבל, כי שט לאלוקים זרע אחר, תחת הבל אחי, כי אחרגו קין. באה שרה אמנו ואומרת, אברהם אבינו, דרשה צמר ופשתים, אברהם, בעלי היקר, אתה רואה מה קורה מכליים? תראה מה קרה מכליים, אכלו מעץ הדעת טוב הרע, והטוב הרע הזה זה ערבוב של קין הרע והבל הטוב. מה עושים עכשיו? אם אתה עכשיו רוצה שיהיה לך ילד רק טוב, צריך דבר אחד, שלא יהיה כליים. שלא יהיה כליים! כי כליים יוצר את הרע, דרשה צמר ופשתים, תראה מי הצמר ופשתים. קין הוא פשתן והבל הוא צון. יצחק אבינו הוא צון וישמעאל הוא פשתן.
דרשה צמר ופשתים ואמרה, בבקשה, אל תחבר אותם ביחד. בבקשה, אני מבקשת, אל תחבר אותם ביחד. אז מה עושים? איך לא מחברים אותם ביחד? באה שרה עמנו ואמרה דבר נפלא. באה שרה עמנו ואמרה לו, אברהם, אני רוצה לומר לך דבר. כך אישה שקוראים לה הגר, שפחה שלי, ויבנה גם אנוכי ממנה. אברהם לא היה לו ילדים, עד גיל 86 לא היה לו ילדים. הוא לא בא ואמר לשרה עמנו, תשמעי, אין לי ילדים, אני רוצה להתחתן כאלה ילדים. לא, לא היה לו בקשה כזאת בכלל. היא באה ואמרה לו, אברהם, בוא תיקח בבקשה את הגר, ויבנה גם אנוכי ממנה. איך תיבני ממנה? אני אקרא, אם היא תלד, אז אני אקרא, אז הצינור של ההשפעה יבוא ממני. יפה מאוד, אומר לה בבקשה, מה היה החשבון שלה? אומר הזוהר הקדוש, כותב הארי, כותבים כל הגורי הארי, היא אמרה פשוט מאוד, הגר היא ממצרים. היא גר זה מצרים, נכון? מאיפה הביא אותה? הביא לו אישה ממצרים, היא הייתה ממצרים, היא הייתה בת של פרעה. אמר פרעה, מוטב תהיה ביתי שפחה בבית הזה ולא גבירה בבית אחר. אז מה היא? מצרית. אם היא מצרית, מי הקריב קורבן פשטן כדי להביא את המצרים החוצה? מי זה? קין. בבקשה אברהם אבינו, אתה תיקון של אדם הראשון, אל תעשה את הטעות הזאת שאכלו מעץ הדעת והתערב קין והבל. מה תעשה? קח מצרית ותביא ממנה את הפשטן, קוראים לו ישמעאל. בבקשה תוציא שם את כל הפשטן, שלא יש שום ערבוב של פשטן עם צמר. לקחה אותו ומקח אותו כדי להוציא את כל הסיגים, את כל הפסולת שהיה מטרח, קח את זה ותוציא את זה אצל מי? אצל הגר. יו, הגר כמה זה בגימטריה? 208. יצחק אבינו בגימטריה? 208. אתה תוציא את הפסולת של 208 שמה, ואת הטוב של 208 תוציא ממני. זו צורת החלוקה שבאה שרה עמנו ואמרה. נחלק את זה. דרשה צמר ופשתים, תראה מה קרה שצמר ופשתים היה בתוך רחם אחד. בוא נחלק את זה. מה החלוקה? צמר. יש לי, פשטן יש לה. יפה מאוד. דרשה צמר ופשתים, הדרשה הזאת שאתה מעשת, גמלת הוא טוב ולא רע. היא אמרה לאברהם אבינו, בוא, אם אתה לא רוצה להסתבך של טוב יחד, בוא נפריד אותו. גמלת הוא טוב, אני אביא לך את הטוב, והיא תביא לך את הרע. נחלק את זה ביחד. גמלת הוא טוב ולא רע, אני אביא את הטוב, ואתה תביא את הרע. והיא תביא את הרע. זו צורת החלוקה. רבותיי, יוצא שמה? שברגע שלקחו את הגר, יצא שם כל הפסולת. ברגע שהיא לקחה שרה עמנו, שרה עמנו בגיל 86, אז התחתנה עם הגר, יצא הפסולת החוצה. ברגע שיצא את הפסולת החוצה, הכל נגמר. רבותיי, אחרי שהכל נגמר, מתי גרשו אותו? מתי גרשו אברהם אבינו נימול בגיל 99? בן כמה היה ישמעאל כשהוא נולד? 13. שואל הספר בן גנזי, למה לא זרקו אותו בגיל 13? למה לא זרקו אותו נולד? יאללה, הביתה, מה אתה צריך אותו פה? אומר הספר בן גנזי, חייבים להשאיר אותו. למה? כי כל זמן שהילד לא בן 13, הוא יונק עדיין מהכוחות של אבא שלו. כי בגיל 13 אבא שלו עולה על הבמה, ומה הוא אומר? ברוך שפטרני מעונשו של זה. למה? מה קרה? מה קרה? כי עד גיל 13 כל האבונות שהילד עושה שייך לאבא שלו. למה? כי אבא נותן לו את כל הכוחות. אמר אברהם אבינו, אני צריך אותו פה עד גיל 13. אם אתה צריך שהפסולת יצא החוצה, עד גיל 13. בגיל 13 שאברהם גמר איתו, מה הוא עשה אז? אז הוא נימול, בגיל 99. ברגע שהוא גדל ונהיה 13, נהיה עצמאי, מה היא ראתה אותו? מצחק. מה זה מצחק? עבוד אזור רגיל, ראה שיחוז לומר, בבקשה תגרש אותו, זה פשטן אמיתי. זה ישמעאל, זה תדע לך. זה ישמעאל הזה, זה קין אמיתי, גרש אותו. לא רוצה אותו פה. כי לא יירש עם בני מצחק. זה הרעיון של שרה עמנו. אומר הספר עמודי השיבה, זהב כשאתה רוצה להוציא ממנו את הזהב. אתה יודע מה אתה עושה? מה אתה עושה אותו? אתה שם אותו, מתיך אותו. כשאתה רוצה לקחת כסף, להוציא אותו נקי, איך אתה עושה? מתיך אותו, נכון? מצרף לכסף וקור לזהב. צריכים להתיך אותו. כל תכשיט מזהב וכסף יש לו פצולת. אפילו יעלומים, יעלומים. שמגיע, מביאים למעלה, צריכים לחתוך מימינה, שמאלה, פיקה, מיקה, יש לו כל מיני זה וצבע כזה, וחותכים וימינה, ומשתכלים בלופו. יש יצירה אחת בעולם נקייה מכל לכלוך. קוראים לה פנינה. פנינה יוצאת ממעבה האדמה. אתה לוקח, איך קוראים לזה? אלמוג, נכון?
הצדף, אתה לוקח צדף מלמטה. למה? ממעמקים קראתיך השם, זה נמצא במים, מקום טהרה. פותחים את הצדף, מה מוצאים החוצה? פנינה. אשת חיל ממצא, אומר אברהם אבינו. אשתי היקרה היא אשת חיל. אתם יודעים מה היא עשתה? היא אמרה לי, גרש את האמה הזאת ובנה, קח את הפסולת הזאת, תוציא את ישמעאל, תוציא את קין החוצה. אם תוציא את קין החוצה, אז מה היא תלד? מה היא תלד? דבר נקי בלי שום בעיות. מה נקי בלי שום בעיות? רק יצירה אחת בעולם יש נקי בלי שום בעיות. אתה לוקח מחוז לדפה, שם על הצוואר, פנינים, $10,000 כאלה עיגולים של ג'ולות, לא כאלה קטנים שמו אורז. תבר אתכם מחתיכה גדולה, $5,000-$10,000 כזה, מאיפה זה בא? ממעמקים. זה טהור ונקי, זה יושב כל היום במים. צובק קדושה, זה הפנינה שיש לך. דרשה צמר ופשתים ואמרה, תראה מה קרה שמאובק צמר ופשתים יחדיו. מה ילדה חווה? אכלו מעץ הדעת טוב ורע. מה יצא מזה? יצא מזה צמר ופשתים, קין והבל. מה צריך לעשות עכשיו? לקחת את הבל 208 לטומאה, קח אותה, תוציא שם את ישמעאל. תוציא שם את קין, זה הפשתן. למה? כי הוא מייצג את מצרים. והגר מה הייתה? מצרית. אתה לוקח אותה ומוציא את הפסולת. אתה מוציא את הפסולת, נולד ישמעאל. ועכשיו נשארה שרה נקייה לגמרי. אם שרה נקייה לגמרי, אז מה היא הולדת? פנינה. פנינה, אין לה שום שרח. נשארת נקייה לגמרי. זה אומר הספר עמודי השיבה, דרשה צמר ופשתים, ואמרה גרשת בין האמה הזאת. מה כתוב? אשת חיל. איזה אשת חיל? מי ימצא? מי חושב על רעיון כזה? מה? ורחוק מפנינים מכרע, כל מה שהיא עשתה כדי להוציא את הפנינה הזאת שקוראים לה יצחק אבינו, כדי שלא יצא איתנו ביחד ישמעאל. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להתחיל את השיעור. שימו לב. רבותיי, פרשת שבוע הבא, פרשת תולדות. בעזרת השם בלי נדר נדבר על זה עוד, אבל בוא נראה. פרשת שבוע הבא, פרשת תולדות. יצחק אבינו, ברוך השם השבת, הוא מתחתן עם רבקה, ברוך השם. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, אברהם ולא אברהם, לא פסולת, נקי בבוניירה, פנינה. מתחתן עם רבקה, 20 שנה אין ילדים, ויתר יצחק לשם נוח אשתו כי הקרעי, ויתר לא השם, ותר רבקה אשתו, הכל בסדר גמור. היא הרתה בגיל 23 בהיריון, מסתובבת ברחוב, עוברים ליד קולנוע, זה קופץ, עוברים ליד בכנסת, זה קופץ. עבודה זרה זה קופץ, ישיבה זה קופץ. מה זה? מה זה? ותלך את ראש השם, מה הולך כאן? שואל החידה בחומת הלך, מה? מה קרה? הולך קצת פה, קצת פה, מה קרה? מה הלחץ? אומרת רבקה, לא הבנתי. אברהם אבינו, כך אמרה חמותי עליה שלום, שרה, קח אתה את הפסולת, תוציא את הפשתן שמה, קח בבקשה עכשיו, יש פנינים. אני התחתנתי עם הפנינה! אז איך יכול להיות שהוא הולך לעבודה זרה פנינה, אמרת שזה נקי? אז איך יכול להיות שפנייה מוציאה כזה פסולת? ויאמר השם לה שני גויים בבטנך, גברת, טוב מאוד, יש לך גם את עשיו וגם את ישמעאל, גם את עשיו וגם את יעקב. תדעי לך, זה הקדוש ברוך הוא רצה, שלא יצחק אבינו, לא יתחתן עם כמו הגר. למה? א' כל הוא עולה, ועולה תמימה לא יכול להתחתן עם שפחה. וחוץ מזה, הקדוש ברוך הוא רצה שיעקב ועשיו יהיו ביחד. למה? כותב הספר אחידו בחומת תנ"ך, אתה יודע למה? לפי שידע הקדוש ברוך הוא שמאדום יצאו גרים ומישמעאל לא יצא גר אחד. אף ישמעאלי לא יתגייר. אם אף אחד לא ישמעאל, מה אתה צריך אותו? שילך אצל הגר המצריה ושלום על ישראל. אבל להיות וכל התורה שבעל פה יצא מאיפה? מאדום. כולם יצאו מעשיו. מי? רבי עקיבא, אונקלוס הגר, רבי מאיר, שמעיה, אבטליון. כל התורה כולה מגיירים. ויהב יצחק את עשיו כי צעיד בפיו. מה כתוב? אתם אומרים פתח אליהו, לא? מלכות פה? תורה שבעל פה. או, אני רואה שיש כאלה שומרים את זה עדיין. מלכות פה, תורה שבעל פה. מה זה תורה שבעל פה? מי תורת פה? ויהב יצחק את עשיו כי צעיד בפיו. מה זה? רבי עקיבא, ורבי מאיר, ושמעיה, ואבטליון, ואונקלוס הגר. כולם גיירים שבאו מעשיו. אומר הקדוש ברוך הוא, שני גויים בבטנך, אנחנו צריכים את עשיו איתך ביחד. למה? אם עשיו יהיה איתך ביחד, יעקב תורה שבכתב,
עשיו תורה שבעל פה, וככה נקבל ביחד את העמודה הזאת של השלמות שיש של תורה בכתב ותורה שבעל פה. וזה רק יכול להיות אם הילדים האלה יהיו ברחם של רבקה, וזה יבוא מהפנינה שתוציא גם תורה שבכתב וגם תורה שבעל פה. ולכן נאמר על התורה, יקורו היא מפנינים. למה מפנינים? כי כל התורה קלה יצאה מהפנינה שקוראים לו יצחק אבינו, יקורו היא מפנינים! זה מה שיצא החוצה. משמואל לא יוצא שום גר, אומר החומת תנך. בעל התניה כותב שלפעמים כן יוצא גרים. טוב, כן יוצא גר, לא יוצא גר, בעזרת השם בשבוע הבא בלי נדר, אולי נראה את זה. אם ככה אני רוצה ברשותכם רק לסיים את העניין הזה בסייעתא דשמיא. עמודי השבעה ממשיך הלאה, אבל אני רוצה רק להוציא דבר אחד משם. רבותיי, בקטע האחרון של בעל התורים, בפרשת השבוע שלנו, בעל התורים מסיים את הפרשה שלנו. הוא מסיים. כותב לנו בעל התורים, זה המיטה של ישמעאל, ישמעאל מת. אומר את התורה, מי התולדות שלו, הכל נגמר, כותב את התורה. בואו נקרא, יש לו 12 נשיאים, וישכנו מחבילה עד שור, אשר על פני מצרים, בואכה אשורה. על פני כל אחיו נפל, כותב בעל התורים. וסמיך לי, על פני כל אחיו נפל, מה פרשת שבוע הבא ואלה תולדות, לומר לך, כשיפול ישמעאל באחרית הימים, אז יתבוא משיח בן דוד, שהוא מתולדותיו של יצחק אבינו. על פני כל אחיו נפל, כשיפול ישמעאל, בעזרת השם יהיה לתולדות יצחק, אז יבוא דוד המלך. רבותיי, אלה הדברים שכותב בעל התורים בעזרת השם. אם ככה אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת. רבותיי, אנחנו נמצאים בשבוע השני של המלחמה בעזה. לא נספור את מה שהיה קודם, קודם רק ישבו וחיכו לביידן שייתן אישור. מתי התחילו להיכנס? השבת, אני חושב, יש שבועיים, שבועיים למלחמה. אני רוצה לומר דבר אחד, שתדעו שתפילות עוזרות. שתדעו שאנחנו חייבים להמשיך להתפלל ולא להניח את התפילה, אפילו לא לרגע אחד, לרגע אחד לא. למה אני אומר את זה? אתמול דיברתי עם קצין בכיר מאוד בצבא, תלמיד שלי. לא אמר את השם שלא, יעצרו אותו על, איך קוראים לזה, סודות מדינה. הוא דיבר איתו, שאלתי אותו, מה נשמע, כמה, שאלתי אותו, כמה ישנת בלילה האחרון? הוא אמר לי, דבר ראשון שדע, שעיקר הלחימה זה בלילה. זה עיקר הלחימה. נלחמים בעיקר בלילה. זה הזמן. אומר, אני רוצה לספר לך סיפור. והוא אומר לי, ברוך, אני מבקש ממך. תגיד לכולם שלא יבטיקו להתפלל, זה הדבר היחיד שקורה. מה שמציל אותנו זה התפילות של עם ישראל. כוח התפילה שלנו נגד כוח התפילה של ישמעאל. ישמעאל, מה שהבאנו בתחילה, שהקדוש ברוך הוא ישמע את הצעקות שאנחנו נעשה כתוצאה מישמעאל. אומר, אתה רוצה לשמוע סיפור? אמרת לו, בטח. בוא, אני רוצה לספר לך סיפור. נכנסתי למפקדה בשעת לילה. יש שם מסכים גדולים, יש למעלה, יש כל מיני, כל מיני זה, קפדמים, טפטמים, זה מסתובב למעלה, ומראה למטה מה מתרחש. איך קוראים? מזלטים? מזלט, יופי, אז יש כזה למעלה, מסתובבים כמה, ואתה רואה מלמעלה את כל החיילים, וכל מה שנעשה, איך הוא מסתכלים? אני רואה, נכנס לחדר של הפיקוד, שם יושבים כולם ומסתכלים, ונותנים רואות, חמש, אני שומע, כך ימינה. ואני רואה את כל המפקדים ככה, עם הרגע, איי, ככה עם הרות. מה קרה? מה קרה? אמרו לי, בוא, תראה מה אתה שואל, תראה מה קורה. אני רואה שלושה רכבים בוערים באש. תקל למסך, שלושה רכבים, מזהה אותם שזה רכב שנקרא בשם נמר. אתם יודעים מה זה נמר? נמר זה טנק בלי צריח. טנק בלי צריח. שרוצים להביא חיילים בביטחה, בקרב, מובילים את זה, היה שם כזה מין נמר בלי צריח. שלושה כאלה בוערים. בכל כזה דבר יש 12 חיילים. רוצים להעביר אותם מהמקום, להכניס אותם למקום שיורים ויש טילי נונטט, אז מעבירים אותם שם. יושבים המפקדים, רואים שלושה נמרים שיצאו מאיזה מקום, כולם דולקים באש, קיבלו כולם טילי נונטט אחד אחרי השני. 36 הרוגים, בטוח, בתוך הנמרים האלה. והמפקדים יושבים ככה, אומר, אוי, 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 מתחילת המלחמה, לא היה 36 הרוגים, תראה מה זה, בערב אחד, פחד אלוקים! יושבים ככה 5-10 דקות, פתאום אחד החיילים, המפקדים, מתקשר למפקד שלו שם, אומר לו, אתה שומע? אומר, כן. אומר, איפה אתם? הוא אומר, אנחנו, השרשרת של, של הנמר הראשון יצא מהמקום. יצא מהמקום, לא יכולנו לנסוע. נתקענו. נתקענו, ידענו שאם ניתקע, יבואו טילי נונטט, ויתחילו לראות עלינו. אם אנחנו לא עומדים, יראו, נתתי הוראה לפתוח דלת ולברוח. אז כל ה-12 הראשונים ברחו. הם ראו אותנו בורחים, הטנק אחרינו, אמר, בואו נברח, הם בורחים.
ברחו גם אנחנו. ברחו גם הם, אחרי זה ברחו גם השלישי, כולם ברחו, המחבלים ראו, ירו בכולם נוטט וכולם בערו. חייל אחד לא היה בפנים. שלושה מכוניות הלכו וחייל אחד לא נפגע. תגיד לי, מה זה אם לא כוח תפילה? מה זה הוא שואל אותי, אם לא כוח תפילה? אשר לוקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. מה אומר התרגום בחרבי ובקשתי? מה זה? בסלוטי ובאותי, בתפילה ובתחנונים, זה הכוח. רבותיי, בוא נלמד עוד נקודה אחת, בעזרת השם, שלא נניח לרגע אחד את התפילה. דיברנו בשבוע שעבר שאדם שרואה את מעברות הים ומעברות הירדן, ורואה את האבן שביקש אוג מלך הבשן להשליך על ישראל, מה מברך? ברוך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. הרואה אבן שישב עליה משה רבנו בזמן מלחמת עמלק, מברך ברוך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. שואל המרשה, מה הוא רואה? הוא רואה אבן שישב עליה משה. באה הגמרא במסכת תענית ואומרת לנו כך, אומרת הגמרא, לעולם יסער אדם עצמו עם הציבור. למה? שכן מצינו במשה רבנו שצייר עצמו עם הציבור, שנאמר, מה עשה? וידי משה כבדים, ויקח אבן, וישימו תחתיו, וישב עליה. שואלת הגמרא, וכי לא אפשר להביא לו קרית? אי אפשר להביא לו כיסא של דוקטור גב מתנדנד? מה הביא לו את זה? אלא, אמר משה, הואיל וישראל שרויים בצער, אף אני אהיה בצער, וישב על זה, שכל המצר עצמו עם הציבור זוכה, אומרת הגמרא, ורואה בנחמת הציבור. רבותיי, בואו תראו דבר פלא. שואל המהרשו, שם, במסכת ברכות, דף נ"ד, שואל המהרשו, אז למה מברכים על האבן? הרואה את האבן שישב עליה משה רבנו, מברך ברוך שעשה, האבן הביאה לך ניסים. הרואה את המקום שנערכה המלחמה בין ישראל לבין עמלק, שם תברך, מה תברך על האבן? מהרשו! אומר המהרשו, וכי יודוב של מוישה עושות מלחמה או שוברות מלחמה, אלא מה? קודמה שישראל משעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים. אומר המהרשו, אתה יודע מה ניצח את המלחמה? לא מלחמת עמלק. אתה יודע מה ניצח את המלחמה? התפילה של משה רבינו שם על האבן, זה מה שניצח. הרואה את האבן, איפה שהתפללו שם, שעם ישראל ינצח, שם תברך שעשה הניסים לאבותינו. למה? לא המלחמה, האבן שהתפללו עליה, זה מה שעזר. למדנו? מה עזר? האבן הזאת היא זאת שעזרה. רבותינו, מה ששם מנצחים, כי אנחנו מתפללים. כי אנחנו מתפללים, כי אנחנו מבקשים, כי הם מבקשים, כי כל העולם מבקש, ואסור להפסיק לבקש, אפילו רגע אחד. זה חובתנו. רוצים לקרוא נחלת אבות לאברבנאל? משנה באבות בפרק ו' נושא בעול עם חברו, אחד מקנייני תורה. כותב אברבנאל, איתה בפרק כמה דראש השונה. הפורש מן הציבור ומאותם שאין להם חלק לעולם הבא. ובתענית י' אמרו, שאינו רואה בנחמת הציבור. ובכלל זה, ביות הציבור בתענית ובשרה. תשמעו אברבנאל. עם ישראל נמצא בתענית ובשרה, והנשיא וראש הישיבה, כותב אברבנאל, לא יהיה אוכל בחדרי חדרים. אומר, אני ראש ישיבה, אני רב גדול, אני לא צריך להיות בתענית, אני מוסר שיעורים, אני צריך להיות... הוא אומר, בשום פנים ואופן לא. ולא יחשוב שביותו תורתו אומנותו פטור מזה. אני לומד כל היום. אז מה, אני לא אתפלל בשביל החיילים? אני פטור. אתה לא פטור, זה חובתך. ועל זה נאמר, הוא אומר, ונגלה באוזני השם צפקות אם יכופר האבון הזה. אין נלחמים ואתה יושב רגוע? אין נלחמים ואתה לא מתפלל? מה חובתך בעת הזאת? את האבן שמשה רבנו ישב עליה. תשב ותבכה. רבותיי, על מי משה רבינו נלחם? על מה היה מלחמת עמלק? אתם יודעים למה? מי? על מה הם באו? ויבוא עמלק לכם ישראל. את מי הוא תפס? עם ישראל מוקף בענני כבוד. את מי תפסו? את הנחשלים, אלה שענן פלט אותם החוצה. את מי הוא פלט החוצה? עובדי עבודה זרה. ועל עובדי עבודה זרה אלה משה רבינו עומד ומבקש. וחיודו של מוישה, על מי הוא מבקש? הוא מבקש על הרחוקים, הוא מבקש. מוישה רבינו, אתה לנכשלים אחריך משבט דן שענן פעם? כן, כן. על זה אני מבקש, זה חובתי בעת הזאת. חובתי בעת הזאת לא להניח לרגע, לא להסיק לבכות אפילו לרגע. זה חובתי בעת הזאת. ושלא נניח את התפילה ברגע אחד. זה העבודה שלנו כאן. רבותיי, לאחר שסיימנו את הרעיון, אני רוצה ברשותכם דבר ראשון, לבקש מהקדוש ברוך הוא,
שכל החיילים בעזרת השם יחזרו לשלום, בעזרת השם, בריאים ושלמים, ושחס וחלילה לא ייפול אפילו עוד חייל אחד, בעזרת השם, והשבויים והנדרים יחזרו לשלום. ראינו את הצער של יעקב אבינו על יוסף שנאבד לו 22 שנה, שנראה מה זה צער של הורים עם ילדים קטנים שלא חוזרים הביתה. שבעזרת השם כולם יחזרו לשלום, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישלח רפואה שלמה לכל הפצועים, ובעזרת השם יקוים בנו מה שכותב הטור, בעל הטורים כותב, ברגע שטיפול ישמעאל יקום משיח בן דוד. עם אלה הדברים רבותיי, תרשו לי בבקשה כמה דברים אישיים שאני רוצה לומר לכם. אם שמתם לב, בחודשים האחרונים בכל שיעור כמעט הזכרתי שהשיעור יהיה לרפואתו של שמחה, שלמה בן שמחה. אתם זוכרים ודאי. מאחל מפני שבועיים אמרתי שהשיעור יהיה לנשמתו של רבי רפאל שלמה בן שמחה. אני מדבר על אברך שקוראים לו הרב שלמה אסולין, ידיד קרוב שלי, ואני רוצה לומר דבר אשר על ליבי. אפשר לומר עליו, צר לי אחי, כך אני רוצה לומר עליו, נעמת לי מאוד. האדם הזה שקוראים לו שלמה אסולין גר בבני ברק, לא היה ראש ישיבה, לא נשא שום תפקיד תורני, הוא לימד בכל מיני מקומות, לימדנו ביחד בפרדס קאס, למדנו ביחד בבית כנסת בית אליהו, הוא מסר שיעורים בבית אל, הוא מסר שיעורים בכל מקום. אני רוצה להעיד עליו עדות אחת. ידע את כל התורה כולה בעל פה. אין מילה אחת ברשי בדברי היומים שהוא לא ידע בעל פה. שאלת אותו איפה יש רשי? בדברי היומים. דברי היומים זה לא בדיוק רשי. אין רשי אחד שהוא לא ידע, על אחת כמה וכמה, שאין משנה אחת שהוא לא ידע, ואין שורה בגמרה שהוא לא ידע. שאלת אותו, שלמה, איפה זה כתוב? יסוק אינון ב'. איפה זה כתוב? זה אומר, הכל הוא ידע. הכל הכל, לפרטי פרטים, גאון הגאונים. שום משרה, שום תפקיד, מהלך בצידי דרכים, בפשטות הכי גמורה שאתם מכירים, הולך בצד ולומד, לא מרים את העיניים שלו מהדרך, כל הדרך עסוק בלימוד תורה. במקומות שיד אדם לא נגע בהם. מקומות שיד אדם לא נגע בהם. סודות התורה במקום שאף אחד לא נכנס בפנים. אותיות גדולות וקטנות. למה שמע עין גדולה? למה דלת גדולה? למה יחרסמן החזיר ביער עין גדולה? למה עוד קנה בלבקותה? מקומות שאף אחד לא נגע בזה. הוציא לאור עשרות ספרים, עשרות ספרים. אני יכול להגיד לכם, להקריא לכם אותם. הוציא לאור, בואו נראה. שמן למאור, שלמי שמחה, שלמי חגיגה, מעיין גנים. כמה פעמים שמעתם שאני מקריא קטעים ממעיין גנים? עשרות ספרים של מעיין גנים. דקדוקי תורה, שבע כרכים, כפל לשון. אין דבר, כל קוץ בתורה. כמו שכתוב, משמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה. למה? כי רבי עקיבא דורש כל קוץ וקוץ בתורה. אין פינה בתורה שהוא לא נגע. אין פינה. שאלת אותו שאלה, אמר, אני לא יודע. אין דבר כזה. גם אם הוא לא יודע, מחר יעשה ספר על זה. אין דבר כזה. לילות כימים, ימים כלילות, חיבר יום ללילה, לילה ויום, שכנים מדירות ממול, אמרו לי, ראית אותו יושב יום ולילה רצוף. אין דבר כזה שינה. תפס ככה, תנומה. אדם שאמר לבן שלו, אתה רואה את הידיים האלה? מעולם לא חטאו. מי מאיתנו יכול להרים את הידיים ולהגיד, הידיים האלה לא חטאו? רבותיי, חז"ל הקדושים אומרים, קשה סילוקם של צדיקים יותר משרפת בית השם אלוקינו. למה? תשובה פשוטה. אומר הגאון מוילנה, כאשר האישה השונמית ראתה, הנה איש קדוש עובר עלינו תמיד, שואלת הגמרא, מאיפה הוא ידע? אומרת הגמרא, לא היה סבוב, לא ראו סבוב על שולחנו. לא ראו סבוב על שולחנו. הנה מתמיד המיטה שלו הייתה נקייה, אומרת הגמרא. אמר, בוא נעשה לו מה? נעשה לו פינה. מה נשים לו שם? נשים לו מיטה, שולחן, כיסא ומנורה. שואל הגאון מוילנה, ומה עם פקס? איפה מעברר? מזגן? לא צריך 10 שקל, מתקן שעובד כל הזמן. למה? אין שום דבר. למה? למה היא בחרה את אלו, אומר הכל מבינה? מיטה, שולחן, כיסא, נר, ראשי תיבות משכן. אמרה, בוא, האדם הזה קדוש כמו בית מקדש. כמו בבית מקדש, אומרת המשנה באבות, לא נראה זבוב בבית המטבחיים, גם אצלו לא רואים זבוב, הוא בית מקדש. בוא נעשה לו פינה, נאחד לו משכן. אני רוצה לומר לכם, בסילוקו מן העולם נחרב בית מקדש. המקום שבו התורה הייתה שרויה בענווה יתרה,
אין הקדוש ברוך הוא שם את התורה אלא למי שמשפיל את עצמו. שום גאווה לא הייתה בו. היה מהלך בצידי דרכים עם סנדלים. כלום. באת, עשה אותו שלמה, איפה כתוב זה? דקה קיבלת 12 מקורות. יש כזה דבר בהיסטוריה, אתם מכירים דבר כזה? אחד שיודע חצי שעה כבר, מורון ורבונון. כל התורה כולה, מילה אחת לא מצאת ממנו. מילה אחת הוא לא אמר מה הוא יודע, הכל הסתיר את עצמו, הכל בצידי דרכים. גאון הגאונים, קדוש שבקדושים, היה היהודי הזה. רבותיי, הוא כתב צוואה. הוא ידע שהוא הולך להסתלק מן העולם. הפירט אולי כותב צוואה, הוא כתב צוואה. אני רוצה לקרוא קטע מהצוואה, כי כשאני קראתי אותה בכיתי. מושגים של בן אדם, מה תפקידו בעולם הזה? מה אדם מבקש מהילדים שלו? תמשיכו בדרך, תלמדו עליי משניות, תגידו עליי תהילים, תתנו צדקה. הוא מדבר דבר אחד. אני מקריא לכם רק, הגעתי לימים, מעניין לי כותב, מתוך ייסורי נפש וגוף, ביד משותקת ובכתב רועד ולא קרי את הדברים הללו. הגעתי לימים שאין בהם חפץ, הוא סבל ייסורים נוראים. ונבחר מוות מחיים, אני מלאה, הלכתי וריקה משיבני השם. ארבי ישוב ויהפוך ידו כל היום. הוא ממשיך את הפסוק, וכדומה שאני סובל, כדוגמת מה שנאמר על איוב, שבור חבית ושמור יינה. אין בכוח אנוש לתאר כמה ייסורי נפש וגוף אני סובל רק ביום אחד. ואין משקל שיכול לשקול את האיסורים שלי, ואתה הוכבדו האיסורים יותר ויותר על סכנת חיים. וכל יום הוא משל לאיסורים של מחר. אמרתי לרשום שורות אלו לבניי ולבנותיי, ורעיי וידידיי, ואני אחד מהם. דרך אנשים לכתוב צבא, עם בקשות שיעשו לנשמתם, תעשו בכנסת, תקנו ספר תורה, תעשו לככה, תפתחו קרנות. אני לא כן עימדי. שום דבר. מספיק לכם הצער שיש לכם מהמוות שלי, והצער של השיבה, וזה מה שצריך, לא צריך יותר. והצדיקים שביקשו שילמדו משניות, תהיו נשמתם, לא עבורם ביקשו, אלא למען אנשי דורם שיולכו להתחבר אליהם ולעתיד דרכם. אם הוא לומד משנה, תהיו נשמת הרב שח, אז הוא אומר, הנה, אני חבר הרב שח, אני לומד כל המשניות נשמתו, אז אתה קשור אליו. אבל אדם רגיל, אני למשל, הוא אומר, אדם רגיל, מה אני צריך שיעשו למעני? שילמדו משניות למעני? אני למדתי משניות למען עצמי כל ימי חיי. העידו בלוויה שהוא כל יום גמר 18 פרקים של משניות. מגיל 18 עד גיל 58, אלה תולדות נוח, בנונחת שנים הוא עשה את זה. כמה שנים זה? 40 שנה, 18 פרקים. לא 18 משניות. אנחנו אומרים שתי משניות, מגיע לנו מדליה. מדליית המשנה היומית. 18 פרקים משניות הוא למד לעילוי נשמתו. ואם הוא ירא מהדין, אחד שפחד שיהיה לו דין, שישוב בתשובה. ולמה הוא צריך להשליך את החבילה על ילדיו, שהם יעשו את זה בשבילו? תחזור אתה בתשובה, ותשחרר את הילדים שלך לחיים טובים ושלום. הרי אני מודיע לכל זרי אחריי, שמדינאיו שמחל על כבודו, אני מוחל לכולם על כל הכיבודים. אתם לא צריכים לעשות בשבילי שום דבר. מי שירצה, בבקשה, אני לא מחייב. אני מוחל על הכבוד שלי. ולכן מה? לאחר השבעה הוא כותב לילדים שלו. יחזור כל אחד מכם לחיים הרגילים כמה שתוכל לעשות ברוגע בלשבה, בלי שום מחשבה של התחייבות. רק אם מרגיש צורך נפשי, שיעשה מה שהוא רוצה. אבל יעשה ברוגע, בשמחה ובנחת. ואתה יש לי להודיע לכל ידידיי ואהוביי, תשמעו משפט של בן אדם, לקבל צמרמורת. להודיע לכל ידידיי ואהוביי נשמות ישראל היקרים לי מאוד, שהיות וסבלתי הרבה בחיי, אין במה שידוע ואין במה שלא ידוע, ולא מצאתי שום נוחם בצערי. כל החיים שלי סבל, הוא כותב. אין איתי יודע מה יהיה מי לאחר פטירתי. לא יודע מה הולכים לעשות איתי. אבל רצוני חזק להיות משען לכל הסובלים איסורים, בין ברוחניות ובין בגשמיות, אפילו מי שיחשוב שהוא הרשע הכי גדול בעולם. שמעת? אני עבריין מספר אחד, אני? אומר לו כן. מתוך מחשבה להועיל ולא מתוך צער. אם אפשר, שכל מי שמרגיש צער, בגשמיות או ברוחניות,
ימחון לה לי להיכנס לחדר בבית לבד. אתה מרגיש צער, קשה לך, אתה סובל. אתה סובל בגלל בעיות רפואיות, אתה סובל בגלל בעיות גשמיות, בגלל בעיות רוחניות, אתה מרגיש שהשטן התלבש עליך. יש לי בקשה. כנס לחדר לבד. קח נר, נר קטן, לא נר נשמה, קטן כזה של 4 שעות, תדליק עבור נשמתי ותאמר. אני מדליק דרך זה לעילוי נשמת פלוני בן פלוני. הכוונה לשלמה בן מאיר ושמחה. ויפרש את בקשתו, יגיד מה הוא מבקש, ויוכל לשפוך את ליבו ליד הנר. הוא יכול לבכות ליד הנר, ויגיד, רבי שלמה, אני מבקש לך בקשה, תפעל בשבילי. ככל שירצה, אין באריכות, אין בקצרה. אתה רוצה קצר, תדבר איתי קצר, אתה רוצה ארוך, תדבר כזור. ואם יחשוב שהוא רשע ופושע גדול, מי שחושב שהוא פושע גדול, עבריין גדול, יש בליבי מקום לכל מי שהוא חושב שרשע ופושע, אני מוכן לשמוע את הכל. ומוכן לשמוע הכל ובאריכות. יש הרבה אנשים, אומרים, באתי לצייץ משהו עם הרב, הוא אומר, אפשר קצר, קצר, דבר צפוף. הוא אומר, איתי לא דבר צפוף. היו באים אנשים, בדרך היו מלווים אותה אנשים ומתוודים לפניו על כל העבירות והקשיים שעוברים בחיים, והיית רואה שגמרו לדבר איתו, איזה חיוך קיבלו מאוזן לאוזן. ולא יחוס על תרחתי, אל תחשוב שאתה מסריח אותי. יחוס על עצמו. תבוא תדבר איתי, אל תפחד. ואם יהיה באפשרות בידי להועיל, ארצה מאוד להועיל. ואם לא אוכל להועיל, אקווה לפחות שאעטוף אותו באהבה ובחיבה, לתת לו בלב תנחומים ותקווה טובה. ואם גם זה לא אוכל, מקסימום איליר לר קטן. לא ביקשתי 100,000 שקל. מה ביקשתי? נר קטן. כמה עולה נר? כמה? שקל? חצי שקל, זה מה שביקשתי. כל זה כתבתי ביישוב הדעת, מתוך הרבה מחשבה והתלבטויות, עד שעזתי לכתוב דברים אלו, ואקווה להיות לעזר לכל הסובלים ברוחניות ובגשמיות. ממני הנפרד מכם באהבה עצומה, רק בגוף, ונשאר קשור עם כל נשמות ישראל, בלי יוצא מן הכלל, באהבת עולם. זה שלמה אסולין. זה הצדיק הזה שהיה כאן בדור הזה, נחבא אל הכלים, מלמטווה צדיקים שבדור שנמצא בכל דור ודור. כרגע לאחר סילוקו, המשפחה נשארה ללא משענת ומשנה. ספינה תרופה בלב ים. אם הוא רוצה לעזור לכולם, בלי שום דבר, רק בשביל נר, בואו אנחנו, כל אחד מאיתנו, נמצאים כאן בני המשפחה שלו, שכל אחד יחתום הוראת קבע. מי שלא רוצה לחתום הוראת קבע ורוצה לתת 50,000 שקל מכה אחת, אנחנו מוכנים לקחת גם בלי הוראת קבע. רק תשלום אחד. כל תשלום שתחפצו מבקש נר, אל לא נזלזל אפילו לא ב-1,000 ולא ב-2,000 ו-3,000 שקל, לא ניתן למשפחה לקרוס, משפחה שהקריבה את חייה למען עלייתו הרוחנית. לא שמו שום דבר על הראש שלו, רק שישב וילמד. אני אומר לכם, שכן ממול אמר לי, ברוך תדע לך, יום ולילה לא ישבוטו, הוא לא עלה על יצועו. ישב כל הלילה, הוא נרדם ככה, כן. הוא קם, אחרי זה ראית אותו, הלאה, ממשיך להתנדנד. שעות, ימים, חודשים, שנים, אותו תנוחה. זה האדם הזה שידע את כל התורה כולו בעל פה, ש"ס, בבלי, ירושלמי, ספרי, ספרו, ניגלה וניסתר, ומסר שירים בבית אל בתורת הקבלה, אין דבר שהוא לא ידע. הלך כמו שהוא חי, כך הוא הלך, אף אחד לא ידע. אלפים שהכירו אותו, אלפים שהתפללו איתו, הכירו את הדמות שלו. אני אומר לכם ביודי ומכירי, מלמד וו צדיקים שבדור, אשרי מי שיקח על עצמו עם כל הקשיים וכל מה שיש לנו, ייקח על עצמו קצת עול, והעול הזה ישים אותו כדי להביא למשפחה מזור ולהביא לה לא רק המכה שהיא חטפה, לא רק החודשים של הצרות, לחלץ אותם ולהביא להם קצת אור בבית. ככה הקדוש ברוך הוא בעזרת השם. אם הוא מציע לעזור לכל אחד ברוחניות ובגשמיות, מי שיעזור למשפחה שלו על אחת כמה וכמה, שהוא יעזור בעזרת השם, שכולנו נזכה לראות בקרוב בביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן. אני אמן הקשה.